טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש מתוך קונטרס גוג ומגוג. גוג ומגוג הוא נושא חשוב, חזיון של אחרית הימים, המלחמה האחרונה שתתקיים בעולם ובבריאה. מלחמת גוג ומגוג. הנלחמים 70 אומות כנגד עם ישראל. הלוחם הקדוש ברוך הוא והוא הנוצח, ואכן כך. פרטים רבים בנושא הזה, רבים ורבים מאוד. כל המקורות שאנחנו נמסור כולם מקורות תורניים, מתוך התורה, מתוך דברי חז"ל, והם סובבים על דברי הזוהר הקדוש בקונטרס הזה שלפניכם, גוג ומגוג. מספר פרטים אני אמסור מראש, ידיעות מה נלמד בשיעור. דוגמה, מי הוא הממציא של הרובוט הראשון בעולם? זה מעניין. באיזה מלחמה השתתפו 2.6 מיליארד בני אדם? איפה עתיד להיות הבית הקברות הכי גדול בעולם? איך תראה הכנרת לעתיד לבוא? מה לא חזתה בבא ונגה בולגרית שחזתה את מלחמת העולם השנייה ועשו אותה אלילה ולנו יש בה תורה? וכן, מה התפקיד של הישמעאלים במלחמת גוג ומגוג? מי יענש בנשירת איברים? והאם תהיה תחיית המתים להיטלר ואייכמן ימח שמם וזכרם לעתיד לבוא? ואם תהיה תחיית המתים, למה? מי יזכה בתור גבר ובתור אישה לשרוד את כל החוויות האלה, את כל המעברים האלה, את כל המלחמה הזאת של גוג ומגוג, עם רעידת אדמה ברעש ובעוצמה שלא נמדד לקוטר בסולם איוב, קרי ריכטר? כל אלו בעזר השם יתברך ומצוות מסוגלות כדי שנוכל להינצל מהם לפנינו בשיעור. אם ירצה השם, נתחיל בעזר השם יתברך. גוג ומגוג, כשאנחנו אומרים גוג ומגוג, מה זה בכלל? מה זה גוג? מה זה מגוג? עצם השם הזה, גוג, מגוג, גוגו, זה קצת מפחיד. בספר יחזקאל פרק ל"ח כתוב, הנני אליך גוג, ושם כתוב גוג ארץ המגוג. רש"י אומר גוג זה שם המלך, זה שם של אדם, הוא המלך, והשם שלו זה גוג, לא גוגו, רק גוג. והאומה נקראת מגוג. אם כן, המלך גוג והאומה מגוג. מאיפה הם יוצאים ומה היחס של גוג ומגוג האלו? בפרשת נוח כתוב, ואלה תולדות נוח, הבן השלישי נקרא יפת. בני יפת, גומר ומגוג. אם כן, אחד מהבנים של יפת נקרא מגוג. רש"י פירש לנו גוג הוא המלך והאומה היא מגוג, שמתייחסת לזרעו של יפת. אבל רבנו אברבנאל סובר אחרת. לא כמו רש"י שגוג זה המלך והאומה זה מגוג, אלא שהאומה זה גוג והאומה, האומה זה גוג, והארץ, מחוז הארץ, זה נקרא מגוג. יש מקום בעולם ששמו מגוג. לענייננו, אין חולק שהמלכות הזאת, גוג ומגוג, מתייחסים ליפת, מזרעו של נוח. רק שרש"י אומר שם המלך הוא גוג, והאומה זה מגוג, ואברבנאל אומר שם המלך, אנחנו לא יודעים, זה יכול להיות איזה שם שהוא אחר שאנחנו לא יודעים, אבל שם האומה זה גוג והארץ נקראת מגוג. כללות העניין של גוג ומגוג מפורש במדרש תנחומה, פרשת קורח. גוג ומגוג גימטריה 70. גוג יוצא לנו בחשבון 12. מגוג ומגוג יוצא לנו 58. 12 ו-58, 70, לאורות ש-70 אומות העולם, שזה כללות כל העולם כולו, הגויים, עולים לצאת למלחמה.
כשאנחנו מדברים על כללות כל 70 אומות העולם, זאת אומרת, בראשם זה האסלאם והנצרות, הישמעאלים והאדומיים. הם כללות 70 אומות, ועליהם יושב גוג, כולם עולים למלחמה סביב ירושלים. כל העולם כולו הגוי. מאיפה הם באים? מאיפה מגיע גוג? המדרש אומר במדרש רבה פרשת צו, לכשיתעורר גוג הנתון בצפון ויבוא ויפול בדרום, שנאמר בספר יחזקאל, ושובבתיך ושישעתיך ועלתיך מירכתי צפון. הוא עתיד לעלות מצפון העולם. טוב, איפה זה היום בצפון? איפה נמצא הגוג הזה היום בצפון? אולי אנחנו נתקיף אותו לפני שיתקיף אותנו. תגיד לי איפה המיקום שלו. מדרש חז"ל פלא פלאים מובא בספר צרור המור בשם רבי דוד קמחי, זה רבנו הרד"ק. אלכסנדר מוקדון, כידוע לנו, היה אחד המלכים שכמעט כבשו את כל העולם כולו. בסוף מת בן 32, אבל כבש כמעט את כל העולם. אלכסנדרוס מוקדון תפס את גוג ומגוג והסגיר אותם בהרים גדולים וגבוהים, שאין להרים האלה שום מוצא, רק ממקום אחד. מקום סגור מכל פינה, הערים האלה, רק ממקום אחד אפשר לצאת. נו, אז איך הוא סגר אותם? באותו מקום שאפשר לצאת, בנה אלכסנדר בניין חזק וחומות של ברזל שלא יוכלו לצאת. אבל תגיד, אולי הם יפרצו את החומה ויצאו. מאסר עולם, פעם יצאו. באותה חומה עשה אלכסנדר סמוקדון, בחוכמה גדולה, לא מכישוף, אלא בחוכמה גדולה, אנשים מברזל שהם מקים בחומה במיני פטישים וקרדומות, באופן שלא יצאו מלעולם. וזה הבניין לא יארס ולא ייפתח עד גואל צדק. זאת אומרת, אלכסנדר תפס את גוג ומגוג, הכניס אותם באיזה מקום, באיזה הר בצפון העולם, סגור משלושה עברים, בעבר שהוא כן פתוח הוא בונה חומה של ברזל, בחומה של ברזל הזה הוא עושה אנשים שהם רובוטים מברזל, והם עומדים שם ומכים באופי של החומה כלפי פנימה כל הזמן עם כלי ברזל, ואלה שנמצאים בפנים חושבים כל הזמן שבונים את החומה ומחזקים אותה כל הזמן, חושבים שמישהו עובד כל הזמן משפץ את החומה, יש שוטרים, יש חיילים מסביב, וזה באמת לא בני אדם אלא רובוטים מברזל שנמצאים באופי החומה, והם עומדים בקיר היחידי שיש מעבר אחרי הערים האלה. לעתיד לבוא כתוב בפסוק ביחזקאל, ונהרסו הערים וכל חומה לארץ תיפול. כתבו המפרשים, כל חומה לארץ תיפול, זוהי חומת ברזל החוסמת את גוג ומגוג שלא יוכלו לצאת. ואז הם עתידים לצאת, כי נהרסו הערים וכל חומה לארץ תיפול, ואז הם יצאו ויאספו עמם את כל אומות העולם ויעלו להילחם כנגד ירושלים. המדרש הזה שאמרתי לפניכם, שאלכסנדרוס מוקדון סגר אותם, מובא בהרבה מפרשים, ברבנו אברבנאל על ספר יחזקאל, בספר צרור המור לרבי אברהם סבא, בספר זכר דוד של רבי דוד ממודינה בשם רבנו הרד"ק, וגם באוצר יד החיים ועוד בהרבה ספרים. לענייננו, הם לא יכולים לצאת עד שהגיע הזמן שיקבע הקדוש ברוך הוא, ואז כשהם יוצאים הם עולים עם כל 70 אומות העולם למלחמה בירושלים. מה מניין החיילים? הגמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק א מספרת לנו ששלושה מלחמות גדולות היו בעולם, ושלושתם המניין של החיילים שווים אחד לשני. הראשונה, אברהם אבינו, כאשר הוא יוצא למלחמה כנגד ארבעה מלכים, אברהם אבינו יוצא למלחמה כנגדם. השנייה, מלחמת סנחריב, כשעלה על חזקיהו מלך יהודה. והשלישית, זו מלחמת גוג ומגוג. אומרת הגמרא, החיילים שבאו כנגד אברהם
סנחריב שבא כנגד חזקיהו, ואלו החיילים של גוג ומגוג שבאים כנגד ירושלים. כל החיילים בשלושת המלחמות האלה, המספר שלהם אחיד. מה המספר שלהם? אומרת הגמרא, אתה יכול ללמוד ממלחמת סנחריב, שעליו יש לנו פירוש ברור. שם עלו 45 אלף בני מלכים שישבו בקרונות של זהב. להראות שהם כל כך פתוחים ונוצחים, זה 45 אלף בני מלכים. 80 אלף גיבורים לבושי שריון. זאת אומרת, הם רצו להראות שאנחנו כל כך חזקים, שיכולים ללכת את כל הדרך לבושים שריון, ולא רק כשאנחנו יוצאים לקרב אנחנו לובשים את השריון, אלא זה לא מפריע לנו בכלל הבגדים האלה. 80 אלף לבושי שריון, והשלישיים 60 אלף אחוזי חרב רצים. עכשיו אם אנחנו נמנה 45 אלף בני מלכים ו-80 אלף לבושי שריון ו-60 אלף אחוזי חרב, נגיע ל-185 אלף ראשי גייסות. זאת אומרת, כל אחד מפקד, שאם תרצה תקרא לו תת אלוף, סגן אלוף, אלה 185 אלף שעלו. אומרת הגמרא, אם אתה רוצה לדעת את הסך הכולל של כולם, כמה חיילים היו, אלה הרי רק מפקדים, אומרת הגמרא, הסך הכולל 260 ריבו אלפים, חסר אחד. אם נתרגם את זה לדברנו, זה 2,600,000,000 חייל, חסר בן אדם אחד. 2,600,000,000 חייל, חסר חייל אחד. הם עלו על אברהם אבינו וניצח אותם, הם עלו על חזקיהו המלך במלחמת סנחריב והקדוש ברוך הוא הכה אותם, והם עתידים לעלות עם גוג ומגוג סביב ירושלים במלחמה העתידה. המדרש אומר, מדרש ילקוט שמעוני בספר זכריה, שלושה פעמים גוג ומגוג באים על ירושלים. איפה שלושה פעמים? איך זה יקרה? בספר לב אליהו כותב בשם הרב אלחנן וסרמן, שאמר בשם רבנו החפץ חיים, מה שאמרו חז"ל, שעולים שלושה פעמים, התחלקו לשלושה חלוקות. החלוקה הראשונה, זוהי מלחמת העולם הראשונה. החלוקה השנייה, זוהי מלחמת העולם השנייה, שהמלחמת העולם הראשונה הייתה כאפס כנגדה. והחלוקה השלישית, זו המלחמה האחרונה, שכל מה שהיה לפני כן היה משחק ילדים. אם כן, המלחמה האחרונה היא מלחמת עולם. מלחמת עולם הראשונה, השנייה והשלישית, כולם הם חלוקות של מלחמות גוג ומגוג. יש לנו לזה מעין ראיה גם כן במדרש בילקוט מובא על הפסוק בן היפת, גומר ומגוג. אומר המדרש, מגוג זוג אפריקי וגרמניה. גרמניה נמשלת במדרש למגוג, ואם רבנו החפץ חיים אומר שהם מתחלקים למלחמת העולם הראשונה, השנייה והשלישית, ראינו את הגרמנים כבר במלחמת העולם השנייה. לפנינו, לפי דברים אלו, יוצא שצפויה מלחמת עולם שלישית. אם תרצה תחלק אותה מהשניים שקדמו, אם תרצה תכליל אותה בפני עצמה, אבל עתידה להיות מלחמה, היא עדיין לא הייתה. דברי הנביאים עדיין לא התקיימו, היא צפויה להיות. כמה זמן היא תארך? הרב של ירושלים, של העדה החרדית, הרב משה שטרנבוך שליטה, בספרו דמה שתשוב, כותב כך, הגאון הרב יחזקאל אברמסקי זצ"ל אמר לי בשם תלמיד הגאון מווילנה, שקבלה בידו מהגאון מווילנה, שהיורצייט שלו זה בימים האלה, שהמלחמה הזאת תארך 12 דקות בלבד. במהלכה שליש מתושבי העולם יהרגו, שליש ייפצעו ושליש ישרדו ללא פגע.
12 דקות, את זה אומר לפני כ-200 שנה רבנו הגאון מווילנה. לפני 200 שנה, אז לא היה לא אטום ולא ביולוגי ולא כימי ולא גרעיני ולא אבטיח. את זה אומר רבנו הגאון מווילנה, 12 דקות תארך המלחמה. יש, אני יודע, במאמר המוסגר אומר לכם, מקובלים אחרים בדורנו, שיש קבלה בידם שזה יארך 20 דקות. אבל יותר מזה לא שמעתי. 12 או 20 דקות תארך כל המלחמה הזאת. במהלכה, שליש מהעולם, לא מארץ ישראל, מהעולם, אתה יודע כמה יש לך ג'וקים בסין ויפן? ככל הים. כמה באוכלוסיית העולם כוללת? שליש מהעולם ימותו. שליש מהעולם ייפצעו. נכים, שליש יישארו. נלמד בהמשך השיעור מה נעשה בשביל להישאר בעזר השם יתברך. כשאמרנו שהמלחמה הזאת תארך 12 דקות, המלחמה תארך 12 דקות, אבל אלו שיפצעו במלחמה, המכה הראשונה תהיה ב-12 דקות, אבל התגוללות הפציעות יימשך 12 חודשים, שנה עד שיגמרו הפצועים, יגמרו להיפצע פצועים מהתהליך של ה-12 דקות האלו. זה כבר מפורש במשנה מפורשת, מסכת עדיות. המשנה מסכת עדיות פרק ב' משנה י' אומרת, משפט גוג ומגוג 12 חודש. פירש רבנו הראב"ד שם, מתחילת מכתם ועד סופו 12 חודש שהם נימוקים והולכים. זאת אומרת, המכה תיקח 12 דקות, אבל ההשלכות שלה, שיפגעו בני אדם, וזה ימצא את עצמו אחרי חודשיים, פתאום שהוא פצוע מלפני חודשיים, וזה וכן הלאה, זה 12 חודש. מלחמה בעל סדר גודל כזאת, היא באמת מלחמת עולם שלישית, ונשים לב, אחריה כבר לא יהיו יותר מלחמות, כפי שנראה בהמשך השיעור. זו המלחמה האחרונה. מי שיוזם אותה זה הקדוש ברוך הוא. בנביא כתוב שהוא מכריח את גוג ומגוג לעלות על ירושלים עם כל האומות. מה המטרה של המלחמה הזאת? אם נקבץ מכל דברי הפסוקים והמפרשים את המסקנות, חמישה טעמים, חמישה מטרות יש למלחמה הזאת. הראשונה, מה שאנו אומרים בתפילות של ימים נוראים, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. יגיע הזמן, שנעמוד על הנושא הזה בהמשך השיעור, שכל הרע והקליפות צריכים להיחלות מהעולם, והבירור של הרע יעשה במלחמה הזאת, כפי שנרחיב בהמשך אם ירצה השם. המטרה השנייה היא, והיה השם למלך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוהי ישראל מלך. התגלות כבודו יתברך. הראשונה זה ביטול הקליפות. השנייה, אפילו הגויים, אפילו הכופרים, כולם פה אחד יאמרו, השם הוא המלך, אין מציאות אחרת לנצח, אלא רק אתה. המטרה השלישית זה נקמה בגויים על כל הסבל והצער שעשו לנו הגויים עד היום. עתיד הקדוש ברוך הוא לפרוע בהם במכות קשות, כפי שנראה בהמשך במלחמה זו. קרוב לזה, והיא המטרה הרביעית, כל הכסף והזהב ששדדו מאיתנו הגויים במשך הגלויות, עתידים אנו לשלול מכל האויבים האלה במשך המלחמה הזאת. עד שהנביא אומר שרק מכלי הנשק שהם יעלו להילחם בנו, אנחנו לא נצטרך לקחת עצים ולחטוב מהיער 7 שנים. יספיק לנו רק העצים שהם יביאו איתם למלחמה. אם כן, לקחת שלל מהם, זו המטרה הרביעית. והחמישית והאחרונה, שקשורה יותר לנו והיא באמת מפחידה, לא פשוטה, וצרפתים כצרוף את הכסף ובחנתים כבחון את הזהב.
אנחנו היהודים שנשאר, מי יישאר? מי שיזכה להזדכך, מי שיזכה להחזיק והיה נותר בציון והנשאר בירושלים, קדוש יאמר לו. מי שלא ינגן ויפסח על שני הסעיפים, רגל בחוץ מהדת ורגל בפנים הדת, או שאתה שם או שאתה פה, זה מה שיקרה. הבחינה הזאת, אם כן, חמישה מטרות למלחמה: א', תעביר ממשלת זדון מן הארץ, עברת הקליפות; ב', גילוי אלוקות והיה השם למלך, כולם יכירו שהשם אחד ושמו אחד; ג', נקמה בגויים; ד', השלל והמלכוח והביזה שהם גנבו מאיתנו נחזיר חזרה; והאחרון, החמישי, הצירוף וההבחנה, מי שייך לקדוש ברוך הוא, מי נתאר ועוזב את כל השאר והולך אחר בורא עולם למרות כל הניסיונות שיהיו, ומי פשוט עוזב והולך לחלק הקליפה. במלחמה הזאת, כפי שאמרנו, הלוחם הוא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. הקדוש ברוך הוא ירד להילחם עבורנו. אומרים חז"ל, לא מצינו מיום בריאת העולם ועד מלחמה זו מלחמה שכל 70 אומות העולם נלחמים בישראל וישראל מנצחים. רק המלחמה הזאת, זו מלחמה שסופנו לנצח. כל כך יהיו חללים מהמלחמה הזאת לגויים, למלחמת גוג ומגוג, עד שהנביא אומר בפירוש, 7 חודשים יעסקו עם ישראל לקבור אותם, יום ולילה עבודות לקברנים, לקבור את אלו החיילים של מלחמת גוג ומגוג. ואיפה יקברו אותם? הנביא אומר, סביב לכנרת, סביב לכנרת, שם עתיד להיות בית הקברות העולמי של כל חיילי גוג ומגוג. דרך העולם, שאויב שבא עליך אתה לא הולך לקבור אותו, אבל עם ישראל כן יקברו אותם, וזה יהיה לשבח ולתעילה בעיני כל העולם כולו. האם ראיתם אדם שקובר את אויבו? ועם ישראל לכן יקברו אותם. 7 חודשים יערך זמן הקבורה, ויקברו אותם סביב הסמוך לים כנרת. המדרש אומר, הגמרא אומרת, מסרת ברכות דף י"ג, על המלחמה הזאת ועל הרושם שלה, שלא ישכח לעולם. אל תזכרו ראשונות, אתם תשכחו את כל הניסים שנעשו לכם בשעבוד מלכויות. כל פעם שנעשה לכם נס, הנס עם פורים, עם המן הרשע, הנס עם זה, תשכחו את כולם. קדמוניות, אל תתבוננו, זו יציאת מצרים, תשכחו את כל הניסים של יציאת מצרים. הנני עושה חדשה, אתה תצמח, תנה רב יוסף, זו מלחמת גוג ומגוג. שכל כך התפעלו מהניצחון ומהגבורה של הקדוש ברוך הוא, עד שכל הקודמים כבר לא יעלו בשם. עתידה יציאת מצרים להיות תפלה. פרעה הרשע, אחרי שספג 10 מכות, דם צפרדע, הכינים וכו', אפילו מכת בכורות, וגם טבע בים, ועליו אנחנו שרים יום יום שירת הים, אומרים חז"ל, הוא ממאן לקבל תנחומים. ספגתי את המכה, המכה בהיסטוריה. מתי הוא נרגע? אומר המדרש בשמות רבה, מניין שאין פרעו מתנחם על אמונו עד שרואה את מפלת גוג, שנאמר, אותה יראה פרעו ינחם על אמונו. יגיד, יש קטן עליי, גמרנו, יש משהו יותר גדול ממה שאני ספגתי עד היום, אז הוא יירגע. אומרים חז"ל, פרעו באמת בהצטגנינות ובכישוף שלו ראה את מלחמת גוג ומגוג העתידה. הוא השיג את זה, שילחמו כל 70 אומות בעם ישראל, אבל הוא חשב שיהיה להם כיליון. אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד הקדוש ברוך הוא 70 נפש מעם ישראל יוצאי ירח יעקב למצרים. למה הוריד? בכוונה, סימן לדורות עולם. 70 נפש ירדו לשעבוד ויגאלו, להורות לך ש70 אומות העולם שיבואו ל70 נפש האלה לא יצליחו בזכות זה שאלו ירדו ונגאלו.
סימן לדורות עולם עשה הקדוש ברוך הוא, ב-70 נפש זרע יעקב אבינו. אם כן רבותיי, זוהי מלחמה ומלחמה לא פשוטה. הפרטים שאני אמסור כאן בהמשך השיעור ונראה גם בפנים הזוהר, כולם אני חוזר ואומר ממקורות נאמנים, לא מתוך עיתונים ולא מתוך אנציקלופדיות ולא מתוך הוגי דעות ולא תחזיות ולא אנשי מיסטיקה וגם לא של אנשים רואי עתידות ולא גם של אחת מהרואה עתידות והמיסטיקנית אולי מספר אחד או פחות בעולם שהפכה להיות כבר בבא בבא ונגה אם שמעתם עליה. זאת אליל כבר, היא בולגרית, היא חזתה את מלחמת העולם השנייה, היא חזתה את שני הציפורים הנופלים בתאומים, היא חזתה הרבה דברים, לא ממנה אנחנו חיים ולא מפיה. כל מה שנמסור, וגם עוד אוסיף ואומר, כל מה שנמסור בשיעור הזה, לא מצאתי אותו בשום ספר מסודר, מאמר אחר מאמר, אלא מפרש מפה, גמרא משם, גמרא פה, זוהר שם, ואת הכל ליקדתי יחד, ואותם אמסור בשיעור שלפנינו בעזר השם. מלחמה גדולה זו, כבר ראה אותה יעקב אבינו עליו השלום. יעקב אבינו כשאומר בפרשת ויחי, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אומר המדרש רבה, מפלת גוג ומרגוג רצה להראות להם. את זה רצה יעקב אבינו לגלות לילדים שלו. בפרשת בעלותך כתוב וישארו שני אנשים במחנה, שם האחד אלדד ושם השני מידד, ותנח עליהם הרוח והמה בכתובים והתנבאו במחנה והתנבאו ולא יספו. מה התנבאו אלדד ומידד? באה הגמרא במסכת סנהדרין ואומרת שם, מה התנבאו? התנבאו רבי אליעזר אומר, רבי נחמן אומר, על עסקי גוג ומגוג היו מתנבאים. אלדד ומדד דיברו אז על המלחמה העתידית. מה התנבאו על המלחמה הזאת? בהגדת בראשית כתוב, והתנבאו ולא יספו. היו מתנבאים ואומרים שאחרי מלחמת גוג ומגוג אין יותר גלות ואין יותר שיעבוד. זוהי המלחמה האחרונה בהיסטוריה שתהיה. אם כן רבותיי, לסיכום במילה אחת, מלחמת עולם לפנינו בסדר גודל עצום מאוד תחת חסות המלך גוג ומגוג. 70 אומות עולים סביב ירושלים, בראש הלוחמים יעמדו הישמעאלים. מה הפירוש בראש הלוחמים יעמדו הישמעאלים? מי ששמע את השיעורים הקודמים שלנו, שכאן אני אומר שני שורות בלבד מהנושא, יבין את ההמשך. בשיעור שנקרא ממשלת ישמעאל, כמדומני זה מספר 86, שם למדנו מהזוהר הקדוש שהישמעאלים יש להם זכות שליטה בארץ הקודש. מכוח זה שהם נימולים, עשו ברית מילה, לכן יש להם זכות שביתה ושליטה כאן בארץ הקודש, עד סמוך לביאת המשיח, בכוח שהם מלו. היות והם לא פורעים, הם עושים רק מילה ולא פריעה, לכן לא תיקון מלכותם לעד, והם עתידים להסתלק. אבל היום אף אחד לא יכול לגרש אותם מפה. תעשה מה שתעשה לא תצליח, כי יש להם זכות ברית מילה. זה מפורש בזוהר הקדוש ללא חולק. דבר שני, מי שזוכר למדנו בשיעור שנקרא משיח בן יוסף, ששם למדנו על המלחמה הגדולה של פרס האיראנים, שהם עתידים, והם מזרע ישמעאל, שהם עתידים לכבוש אפילו את אדום, ויגיעו למלחמה סביב ירושלים, וילחמו במשיח בן יוסף, וחס ושלום גם יארגו אותו. זוהי תחילת מלחמת גוג ומגוג, כן. הישמעאלים שורדים עד הסוף, עד שיבוא משיח בן דוד, ומשיח בן דוד ינקום את נקמתו, והוא ילחם עם גוג, כפי שנלמד עוד מעט בהמשך השיעור. לאור הדברים האלה, שהישמעאלים עתידים לשרוד עד הסוף, והם יעשו את כל הבלגן, גם במלחמת גוג, אנחנו נתחיל את המאמר הראשון של השיעור שלנו. אומר הזוהר הקדוש, ואמר כי,
כשתהיה מלחמת גוג ומגוג, אז ובני ישמעאל זמינין, והוא זמנה להתערה עם כל עמין דעלמה למיתה על ירושלים. בני ישמעאל עתידים באותו הזמן להתעורר עם כל אומות העולם לבוא ללחום על ירושלים. דכתיב, ואספתי את כל הגויים על ירושלים למלחמה. רצה לומר שהראש שלהם יהיה מלך ישמעאל, וכולם יהרגו וימותו סביבות ירושלים. אמר בימינו אמן. וכתיב, התייצבו מלכי ארץ ורוסדים נוסנו יחד על השם ועל משיחו. וכתיב, יושב בשמיים ישחק השם ילעגלמו. הקדוש ברוך הוא יעשה נקמות בגויים ותוכחות בלאומים. אז אם ככה, מה תגיד? אם הקדוש ברוך הוא ינקום בהם, אז מה הדאגה? ואמר, כי זכאין אינון קולינון דהשתערון בעלמה בסייפי אלף שתיתעה למעל בשבתה. אשרי לכל אלו שישארו בעולם בסוף אלף השישי להיכנס לאלף השביעי, שהוא יום שכולו שבת. דכתי, והיה נשאר בציון והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו. נכון, נכון, אמת הדבר שעם ישראל ינצחו, אמת שהקדוש ברוך הוא יעשה את התשועה לעם ישראל, אבל מי יזכה להישאר? אז הישמעאלים הם הפותחים במלחמה. אבל מה יקרה? הישמעאלים זה האסלאם. מה קורה עם הנוצרים? מה קורה עם אדום? אדום זו איטליה, זו ארצות הברית, זה מוסקבה, חרשו, מה קורה איתם? אומר הזוהר הקדוש, ואמר עוד, כל מלכי עלמה התכנשו לגוקרתא רבתא דרומי. כל המלכים שבעולם התקבצו לתוך עיר הגדולה רומי. למה? לייעץ עצות רעות על ישראל. איפה זה רומי? זה סמל הנצרות. אם תרצה תאמר, קריית הוותיקן ברומא. אם תרצה תאמר, זה ארצות הברית. אם תרצה תאמר, זו ג'נבה. ואיפה שיושב לו שם בנק אמון, זה ראש הטרור רחמנא ליצלן, יעני עושה שלום, זה ראש האום שם, איפה שהוא יושב, אלה יעני שוחרי שלום, עושים שלום, המרגלים הכי גדולים בעולם, אלה האום, יוניפיל. איפה שלא תרצה לומר, זה אדום. כולם מתקבצים שם, למה? לייעץ עצות רעות על עם ישראל. וקודשא ברוך הוא יתער עליו אשה וברדה ואבני אל גביש והתאבדון מעלמה. הקדוש ברוך הוא יעורר עליהם אש וברד ואבני אל גביש, ושם יאבדו מן העולם, כמו שכתוב בספר יחזקאל במלחמת גוג ומגוג. ונשפטתי איתו בדבר ובדם וגשם שוטף ואבני אל גביש. מה יקרה לאלו המלכים שלא ילכו להתייעץ, והם שייכים לאדום? בר אינון מלכים דלאי מתון לתמן. חוץ מאותם המלכים שלא יגיעו לשם לרומי, לא יבואו לוועידה שמה, הם לא ילחמו עוד על ישראל, מאחר שנודע להם מה שנעשה עם המלכים שהתקבצו לרומי. אז מה יקרה איתם? אלא ויעדרון להגחה קרבין החרדים. הם יחזרו לעשות מלחמות אחרות מהם ובהם, וזה לטובתנו. הם יקו אחד את השני. ומהו זמנה מלכה משיחה התער בכל עלמה. מאותו הזמן מלך המשיח, שזה משיח בן דוד, התעורר בכל העולם, והתכנשון מימי כמה עמין וכמה חיילים מכל סייפי עלמה. התקבצו עמו כמה אומות, כמה צבאות, מסוף העולם ועד סופו. וכל בני ישראל התכנשון בכל עינון התרי, כל בני ישראל התקבצו בכל אותם המקומות שיהיו שם חיילות של מלך המשיח. וכדין, ואז התקיים מה שכתוב, והביאו את כל החכם מכל הגויים מנחל השם. כי אז יכירו כל העמים מעלת ישראל, והם בעצמם יקבצו את ישראל מכל הגויים, ויביאו אותם דורן דורון לשם. נעשה סדר במה שלמדנו, ונפרש על זה מה אומרים המפרשים. א', הזוהר הקדוש אומר, מלחמת גוג, הישמעאלים הם הראשונים שמתעוררים למלחמה. הם יוצאים למלחמה בראש כולם. הקדוש ברוך הוא מכה בהם, ימותו ויהרגו סביב ירושלים. אחר כך אמרנו, תדע, מלחמה לא תהיה פשוטה, אשרי מי שיזכה לשרוד מעם ישראל אפילו אז. אחר כך אמרנו, מה קורה עם אלו שהם מאדום, מלכות רומי, הנצרות, מה יקרה איתם? הם ייכנסו להתייעץ באיזשהו מקום בעולם עצות רעות על ישראל. והקדוש ברוך הוא מוריד עליהם דבר, דם, אש מן השמיים, אבני ברד, ומחלה אותה מעולם. ומה יקרה עם אלו האומות שלא יתקבצו עם אלו להתייעץ רע על ישראל?
קדוש ברוך הוא עושה להם מלחמות אחד עם השני. בקיצור, כל העולם מלחמה. ואז אומר לנו הזוהר הקדוש, מאותו הזמן משיח מתעורר, משיח בן דוד מתעורר בארץ ישראל, יש לו שלוחות בכל העולם כולו, יש לו חיילים בכל העולם כולו, ואומות העולם נותנים לו מתנות יהודים. כדי להסביר דברים האלו שלמדנו, זה מאמר מאוד תמציתי וכולל הרבה פרטים בפנים. אנחנו נקדים ונאמר, מלחמת גוג ומגוג שמבוארת בתנ"ך עניינה סתום. מה זה סתום? מבחינת הזמן, מתי תהיה? מבחינת פרטי המלחמה. ואנו אין לנו אלא דברי חז"ל מה שנמצאים לפנינו. כך כותב רבנו הרמב״ם. רבנו הרמב״ם בחלק שופטים הלכות מלכים פרק י"ב הלכה ב' כותב בלשון הזאת, יראה מפשוטן של דברי הנביאים שבתחילת ימות המשיח תהיה מלחמת גוג ומגוג. זאת אומרת, אחר שמשיח כבר בא, משיח בן יוסף, אז תהיה מלחמת גוג ומגוג. אבל כל אלו הדברים וכיוצא בהם לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו. שדברים סתומים הם אצל הנביאים. על כל פנים, אין סידור הוויית הדברים ולא דקדוקיהם עיקר בדת, אלא מה אנחנו צריכים לעשות? יחכה ויאמין בכלל הדבר. אתה יהודי, תמתין, זה יבוא. זה לא היה, זה יהיה. הרמב״ם מסתמות דבריו נראה שמלחמת גוג ומגוג תהיה אחרי שכבר יבוא משיח. איזה משיח? משיח בן יוסף. שוב אני חוזר ומדגיש את הנקודה הזאת כי היא חשובה לנו. אחרי שיתגלה משיח בן יוסף, ולצערנו נקווה שכך לא יהיה, אבל מה שמפורש, הוא יהרג על ידי ארמילוס הרשע. שהארמילוס הזה, כפי שלמדנו, יש נטייה שזה מהישמעאלים, שהארמילוס זה על ידי מלכות איראן רחמנא ליצלן. יהי רצון שכך לא יהיה, אבל כך מפורש בדברי חז"ל, וזה התיקון שלו. היות ומשיח בן יוסף היה ירובעם בן נבט, שפרחה ממנו נשמת משיח, כפי שהערכנו הרבה בנושא הזה בשיעור, עד כמה שאני זוכר, משיח בן יוסף 265 משהו כזה. אז בזמן הזה כשהקדוש ברוך הוא בא ואומר לו בוא ותחזור בתשובה ירובעם בן נבט, והוא אומר מי בראש, התיקון שלו יהיה לבוא במשיח בן יוסף, ואנחנו מקווים שכך לא יהיה. אבל זו גמרא מפורשת במסכת סוכה בדף נ"ב, שאומרת על הפסוק בספר זכריה, וספדה הארץ משפחות משפחות לבד. שואלת הגמרא, הספד על מה? אומרת הגמרא, על משיח בן יוסף שנהרג על ידי מי? על ידי ארמילוס. והביטו אליי את אשר דקרו וספדו עליו כמספד על יחיד. אומר רש"י, בנבואת זכריה מתנבא על העתיד לבוא, שיספדו על משיח בן יוסף שנהרג במלחמת גוג ומגוג. כך כותב רש"י. אם כן, הריגתו של משיח בן יוסף היא במלחמת גוג ומגוג, בתחילת המלחמה. ואז קם, מיד אחרי זה, קם משיח בן דוד. משיח בן דוד מתפלל לקדוש ברוך הוא, חיים שאל ממך, ריבונו של עולם, אם נהרג משיח בן יוסף על ידי ארמילוס, על ידי הישמעאלים, האיראנים, אם הוא נהרג על ידם, יהי רצון שאני לא אהרג על ידי גוג. כי מי שבא עליי עכשיו זה גוג. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חיים שאל ממך נתת לו. כבר התפלל עליך דוד המלך, ואתה תחיה ועוד תנקום את נקמתו של משיח בן יוסף, ותקים אותו גם לתחייה. כך כותב בפירוש רבנו סעדיה גאון, וזה מובא גם בתשובה לשאלה לרב אי גאון. מפורש, ארמילוס עולה על משיח בן יוסף, וגוג עולה על משיח בן דוד. ארמילוס וגוג ומגוג, שניהם אחים תאומים. כך כותב בספר רגל ישרה בשם המקובל רבי שמשון מאוסטרופוליה, השם ממקום דמו. ארמילוס הרשע הוא אחי גוג ומגוג, ושניהם אחים תאומים. יוצא ארמילוס להרוג את משיח בן יוסף,
יוצא גוג להרוג את משיח בן דוד, אבל הוא לא יצליח. מעניין לראות איך יהיה סדר האירועים, כפי שכותב רבנו סעדיה גאון לפני 1,000 שנה. והוא כותב כך: משיח בן יוסף יהרג על ידי ארמינוס. משיח בן דוד, מה יקרה איתו? ואז יבוא גוג מארץ המגוג ויביא איתו עמים מכל סביביו, אנשים רעים ומושחתים, וילחמו על ירושלים על משיח בן דוד והאנשים אשר בה. מה יקרה? ויצא השם ונלחם בגויים בארבעה פורענויות, ארבעה מכות שונות. מה הם? להשמיד את כל הגויים. א', יש מהם עובדים באש וגופרית ואבני בלסטיראות. אש מהשמיים, גופרית מהשמיים. זה מחלקה ראשונה, א'. ב', יש שאורגים זה את זה בחרב. אחד דוקר את השני, אחד יורה בשני, בטעות, בכוונה, מלחמת אחים ביניהם. מכה שלישית, יש שבשרם נמק עליהם איברים איברים. בן אדם מתרכב חי, עולה חי, היד שלו מתרכבת נופלת, אחר כך הרגל, אחר כך זה. והמכה הרביעית, יש מהם שיפול בהם מום של סימוי עיניים, או שבירת ידיים ורגליים, או שבירת חותם ואוזן. זו המכה הרביעית. אם כן, הראשונה אמרנו אש וגופרית מהשמיים, השנייה אמרנו הורגים אחד את השני, השלישית אמרנו הבשר שלהם נמק, האיברים מתפוררים ונופלים, זה השלישית. והרביעית, שיש לנו חשיבות אליה, תכף נראה למה, הרביעית נופל בהם מומים, הופכים להיות בעלי מומים, בלי יד, בלי רגל, בלי עין, בלי כלום. אומר רבנו סעדיה גאון, אלו הרביעים שנשארו המכה הרביעית, והאיברים שלהם נפגעו, הפכו להיות פצועים, מינימום זה פצוע קשה בעזרת השם. אלו כל אלה שנשארים במחלקה הרביעית הזאת, מה הם עושים? אלו ינוסו וילכו למדינות רחוקות ויספרו את כל מה שראו בעיניהם. איזה מכות הביא הקדוש ברוך הוא? הם ידווחו. ואז אומר הפסוק בישעיה, ושמתי בהם אות ושילחתי מהם פליטים. זאת אומרת, הם ידווחו, כל אחד מהם ישלח אס-אם-אס או אימייל או זה, אחד יגיד אלו פטמה, ואי יגיד סיבופלי ג'ולי ג'לי, אני יודע מה, כל אחד ירים איזה טלפון, איזה אימייל, קטטרסי, רחני, כל אחד מהם, זה בלי יד, זה בלי רגל, השם הרחם מה קרה איתם, איברים איברים יעשו. עכשיו אז מה יקרה? אז הם יספרו, ידווחו מה קרה, איך הם פצועים ומה קרה איתם. מה יקרה? באותה שעה כל הגויים שנמצאים בחוץ לארץ ובמקומות אחרים, כותב רבנו סעדיה גאון, ישבו הגויים שקיבלו דיווח איזה מכות עושה הקדוש בחוץ סביב ירושלים או במועצה של האום שמה, ואומרים איך מפייסים את משיח בן דוד, איך אנחנו מרגיעים אותו, את הצדיק הזה, שהקדוש ברוך הוא ישיב את אחרון אף מהעולם. אם ניקח לו כסף וזהב ושמלות וכלים, שום דבר לא חשוב לפנה, מה הוא צריך את זה? אלא ניקח לו את בני עמו ועדתו למנחה, שנאמר והביאו את כל אחיכם מכל הגויים מנחה לשם. יש יהודים שנשארו בחוץ לארץ, יש יהודי בקזבלנקה, יש יהודי בטורונטו, יש יהודים, ויש יהודים צדיקים גם עד היום הזה שלא עלו לארץ מסיבות של דת. יותר קל במסיבות מסוימות לקיים יהדות בחוץ לארץ מאשר בארץ ישראל. שם אתה רואה, תראה לדוגמה בניו יורק, תראה לדוגמה בסיגט, תראה לדוגמה בעיירות מסוימות, יודעים או יהודי או גוי, אין דבר כזה ככה ככה, או שאתה יהודי או שאתה גוי. תראה ישראלים נוסעים במטוס, מה מבקשים? אוכל כשר. למה? כשהוא רואה מולו גוי, אז לא, לא, תן לי אוכל כשר אני. אבל כשהוא כאן בארץ, מה שיש הוא אוכל, למה? כולם יהודים. אז יש באמת הרבה יהודים שישארו שם בגולה, ויש כאלה מטעמים מוצדקים, כאן זה עדיין לא ביאת משיח, ואיזה מדינה של עקירת הדת לצערנו כרגע, הם מעדיפים להישאר שם בין הגויים.
אלו שנשארים שם ומקיימים חיי תורה ומצוות באמת, אותם אמורים הגויים לקחת ולהוביל אותם מתנה למלך המשיח. איך? כל אומה לפי עושרה. יש מהם בסוסים, ברכב, בצבים, בפרדים, בקרקעות, ויש מהם על כתפיהם יישאו אותם, ויש באוניות תרשיש ויש פקלי גומה, יש במים ויש מקומות אפילו במדברות. יסעם הקדוש ברוך הוא על רוחות ויביאם, שנאמר מי אלה כאב תעופנה. זה למעשה הקיבוץ גלויות. אלו, מי הם אלו? היהודים שהיו בין הגויים שם, ששמרו תורה ומצוות. אבל במאמר המוסגר אני אוסיף כאן עוד נקודה. יש יהודים שהם שליש מאלו שגלו בין עשרת השבטים. הרי שליש גלו אחרי נהר סמבטיון, שליש אחרי שעלו על העבים, ושליש אלו שהתבוללו בין האומות והם לא יודעים שהם יהודים. והקדוש ברוך הוא דואג לחתן כל יהודי כזה שלא יודע מעצמו שהוא יהודי, עם יהודיה כזאת שלא יודעת שהיא יהודיה, כפי שהערכנו בשיעור נרחב מספר 2, מספר 202, על כל הסיפור הזה, מה יהיה עם היהודים האלה שהקדוש ברוך הוא לתאר אותם, וזה התיקון שלהם. הם לא יודעים שהם יהודים, הנשמה מרגישה ומצטערת, וזה התיקון שלהם. והקדוש ברוך הוא דואג שכל יהודי כזה יתחתן עם יהודיה שגם היא לא יודעת והוא לא יודע, וככה יהיה התיקון שלהם. את אותם יהודים, זה הסוד שאומר הפסוק בתהילים, לך יובילו מלכים שי. איזה שי יובילו לך למלך המשיח? את כל אלו היהודים שאנחנו לא ידענו עד היום שהם יהודים. אז יתגלה שהם יהודים, אז הקדוש ברוך הוא ייתן את הדעה ויגלו שהם יהודים, ואלו יעלו אז, ואלו ינתנו מתנות למלך המשיח. ואז מה יקרה? אחרי שאלו יעלו וינתנו מתנות וכו', אז תהיה תחיית המתים, כותב רבנו סעדיה גאון, ואז בעזר השם יתברך יבנה בית המקדש, ואז יהפכו עם ישראל להיות נביאים, ואז אומות העולם הנשארים הופכים כולם להתגייר. זה המהלך שיקרה. אבל המהלך מתחיל המלחמה, ואז אלו הפצועים מדווחים על הפציעות, וכל אומות העולם מביאים למלך המשיח מתנה את כל היהודים שבארצותם. בואו נקרא את זה בזוהר, בקטע האחרון בעמוד א'. וכאן יפקון ישראל מן גלותה, שיצאו ישראל מן הגלות בגאולה האחרונה. אז מה כתיב? והביאו את כל אחיכם מכל הגויים, אלו בני ישראל שהיו בארצות רחוקות, שלא עלו עם אחיהם לירושלים. אז אותם הגויים שישראל הם בתוכם, כשישמעו את הנפלאות הגדולות שיעשה הקדוש ברוך הוא במחנות של גוג ומגוג, יביאו את ישראל מנחה לשם, בסוסים, ברכב, בצבים. צבים היינו עגלות מכוסות כמו עגלת צב, וזה באמת יהיה קיבוץ גלויות האמיתי. אם כן, המלחמה הזאת שהיא מלחמת גוג ומגוג, זה ישועה לעם ישראל. זוהי מלחמה שממנה נבשע. בפרשת בעלותך כתוב פסוק, וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצער הצורר אתכם, ונזכרתם לפני השם אלוהיכם ונושעתם מאויביכם. שואל המדרש, ונושעתם מאויביכם? איזוהי מלחמה שישראל נושעים בה ואין אחריה שעיבוד? מלחמה שגמרנו כבר עם המלחמות, אין אתה מוצא אלא מלחמת גוג ומגוג. ויצא השם ונלחם בגויים, מיד והיה השם למלך על כל הארץ. הגמרא מסרת מגילה בדף י' א' אומרת, הפסוק אומר, לא מאסתים ולא געלתים לחלותם להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוהם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתכם עם ישראל לא מואס בשום מצב, בשום מלחמה. אומרים חז"ל, לא מאסתים בימי כסדים, לא געלתים בימי יוונים, לחלותם בימי המן, להפר בריתי איתם בימי פרסיים, כי אני השם איתם לעתיד לבוא, שאין כל אומה יכולה לשלוט בהם. מתי? במלחמת גוג ומגוג. אלו שיזכו להישאר, זהו, זו תשועת עולמים. הפסוק אומר בספר דברים, להוריש גויים גדולים ועצומים ממכה. גויים גדולים ועצומים ממכה, ראשי תיבות מגוג.
זהו תהיה התורשה הגדולה שכולם עתידים ליפול ביד עם ישראל. הנביא ביחזקאל מתחיל, והיה ביום ההוא ביום בו גוג על אדמת ישראל. שואלים חז"ל, והיה, כל מקום שכתוב והיה זה לשון שמחה. איזה שמחה יש אם גוג עולה על ארץ ישראל? אומרים חז"ל, השמחה תהיה שתהיה ניצחון לישראל, ויותר לא יהיו קרבות יותר, תשכח כבר. על זה נאמר, לא תצטרך כלי נשק, והיו, הפכו חרבותיהם לעיתים, וזה למזמרות, כבר לא תצטרך יותר את הכלי נשק. בואו נקרא בפנים הזוהר קטע הבא, עמוד ג', עמוד ב'. פתח רבי אבא ואמר, לפרש מה שכתוב, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים. מי הם העובדים? זה אנחנו עם ישראל, אלה שנשארו בין האומות. והשתחוו לשם בהר הקודש בירושלים. הנה מה שכתוב, והיה ביום ההוא, יש לשאול על מי נאמר ביום ההוא. ומשיב אלה הוא יום הנית ידע לקודשה ברכו, אלה יום ההוא פירושו יום הנודע לקדוש ברכו. היינו כמה דעת אמרת, כמו שנאמר ביום בו גוג על אדמת ישראל. פירוש, כשיהיה מלחמת גוג ומגוג, אז יהיו כל אותם הנקמות לאומות העולם. ואת הגאולה לעם ישראל, זאת תהיה גאולה נצחית. הגאולה הזאת והמלחמה הזאת של גוג ומגוג ניבאו עליה כמעט כל הנביאים כולם, ובפרט הנביא יחזקאל. הנביא יחזקאל ביום י' א' אדר, י' א' לחודש אדר, ראה נבואה על מלחמת גוג ומגוג, אותה קראנו בשבת חול המועד סוכות, פרק ל"ח, פרק ל"ט, שתכלית הנבואה היא עתיד גוג לעלות על ארץ ישראל, לסחוב איתו עמים רבים מ-70 אומות עם נשק עצום. הם עולים בפתאומיות על עם שוקט ובוטח. הם באים לשדוד, לקחת שלל. ואז הקדוש ברוך הוא מביא רעידת אדמה בעוצמה רבה מאוד, רעש גדול על אדמת ישראל. אז הקדוש ברוך הוא מכה אותם בדבר, בדם, באבני ברד מן השמיים, וכל הנשק המתוחכם שהביא איתו גוג, הכל, אומר הפסוק, ייפול בערים, לא יפגע בבני אדם. כל הנשק המתוחכם נופל במקומות שוממים. גוג ייפול ויפגע במלחמה, נבלתו מוטלת למאכל השמיים ולחייתו ארץ. עם ישראל משתמשים רק בכלי נשק ובציוד שהוא הביא 7 שנים. 7 שנים משתמשים בנשק הזה במקום לקחת ולחטוב עצים בכלל, ולהשתמש בעצים חתוכים. אנחנו שודדים אותם וקוברים אותם במשך 7 חודשים. ואז מה קורה? התגדל והתקדש ימי רבה. שמו של הקדוש ברוך הוא מתגדל, והתגדלתי והתקדשתי. הנלחם שוב הוא הקדוש ברוך הוא. אני אקריא פסוקים מועטים הנוגעים לענייננו מתוך הנביא הזה. יחזקאל פרק ל"ח. בן אדם, שים פניך אל גוג ארץ המגוג, וינבא עליו. כה אמר השם, הנני אליך גוג, ושובבתיך ונתתי חכים בלחייך, והוצאתי אותך ואת כל חיליך. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מכריח אותך לצאת. אתה לא תרצה, אבל אני אביא אותך. למה להתנקם בך? קהל רב, פרס, כוש ופוט, גומר וכל אגפיה, עמים רבים איתך. תבוא אל ארץ משובבת מחרב, על ערי ישראל, וישבו לבטח כולם, ועלית כענן לכסות הארץ. הרבה מאוד. ואמרת, אעלה על ארץ פרזות, אבוא אל השוקטים, יושבים לבטח, כולם יושבים, לשלול שלל, לבוז בז. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לכן ינבא בן אדם ואמרת לגוג, ובאת ממקומך מירכתי צפון. איך אמרנו? אלכסנדרוס מוקדון סגר אותו בערים שבצפון. אתה ועמים רבים איתך, ועלית על עמי ישראל כענן מכסות הארץ. מתי זה יקרה? באחרית הימים תהיה, ואביא אותיך אל ארצי למען דעת הגויים אותי, ויקדשי בך לעיניהם גוג. והיה ביום ההוא ביום גוג על אדמת ישראל, תעלה חמתי באפי, אומר הקדוש ברוך הוא, אני כועס, איך אני נוקם. ביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל, זוהי רעידת אדמה, כפי שנראה בהמשך השיעור, גם יהודים יצטרכו ישועה להינצל ממנה. לא כל יהודי יזכה להינצל.
רעש גדול, ונלמד איך ינצל גם כן. רעש גדול על אדמת ישראל, ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים, וחיית השדה וכל הרמס הרומס על האדמה, וכל האדם אשר על פני האדמה, ונהרסו הערים, ונפלו המדרגות. אתה חושב גשר המטרים בכניסה לירושלים יישאר? תשכח מזה. וכל חומה לארץ טיפול. וקראתי עליו לכל הערי חרב נאום השם אלוהים. חרב איש באחיו תהיה. זו מגפה שנייה. הגויים נלחמים אחד בשני בחרבות. ונשפעתי איתו בדבר, בדם, וגשם שוטף, ואבני על גביש. אש וגופרית אמתיר עליו ועל אגפיו. ועל העמים רבים אשר איתו. והתגדלתי והתקדשתי. זה יחזקאל פרק למתחת. מוסיף הנביא פרק אחרון סמוך לו, פרק למתת. ואתה בן אדם ינווה, ועליתיך מירקתי צפון, אבי אותיך על הרי ישראל. למה אני מעלה אותך? היקתי קשתך מיד שמאלך, חיציך מיד ימינך אפיל. מה יאסוף איתך גוג? על הרי ישראל טיפול, אתה וכל אגפיך, ועמים אשר איתך, לעת ציפור כל כנב וחיית השדה נתתיך לאוכלה. אני עושה סעודה לכל חיות השמיים ממך. על פני השדה טיפול, כי אני דיברתי נאום השם אלוקים, ושילחתי אש במגוג וביושבי העים. מה למדנו? איך אמר הזוהר? כל אלו שישארו להתייעץ עצות רעות ברומא או בשאר מקומות, הקדוש ברוך הוא שולח בהם אש שם באותו מקום. ויצאו יושבי ערי ישראל וביערו והסיקו בנשק ומגן וצינה, בקשת ובחיצים, במקל יד וברומא. זאת אומרת, כל מה שאתם השארתם ציוד של כלי מלחמה שהבאת התחגוד, ביערו בהם אש 7 שנים. לא נצטרך עצים מהיער ולא לייבא ולא לכרות. ניקח את מה שאתה הבאת ונשתמש. ולא יישאו עצים מן השדה ולא יחטבו מן היערים. כי בנשק יבערו אש. ושללו את שלוליהם ובזזו את בזוזיהם, נאום השם. כי מה למדנו? אחד ממטרות המלחמה זה כל מה שהם גזלו מאיתנו, אנחנו עתידים להחזיר מאיתם. והיה ביום ההוא, אתן לגוג מקום שם קבר בישראל. תזכו לקבורה. איפה? גי העוברים קדמת הים וחוסמתי את העוברים. וקברו שם את גוג ואת כל אמונו. אומר רשי, איפה זה? גי שהם עוברים את ים כנרת. אם כן, סביב לכנרת, שם עתידים לקבור, יהיה בית הקברות מספר אחת בעולם, שם 7 חודשים יקברו עם ישראל את גוג. הפסוק אומר בפירוש, וקברום בית ישראל 7 חודשים, והיה להם לשם, כולם יפארו את עם ישראל, אתם קוברים את האויבים שלכם. והשאלה נשאלת, למה באמת זוכה גוג לקבורה? אומרים לנו חז"ל, היות והוא מבני יפת, ויפת הלך וכיסה את אביו נוח כשהוא ראה אותו כשהוא שיקור והיה בלי בגדים, לכן שם שהתאמץ במצווה יותר זכו בניו, שזה אנחנו היהודים לציצית. אנחנו חיסנו אותו, שם חיסה אותו עם בגד, אז בניו עם ישראל זוכים לבגד של מצווה וזה ציצית. אבל גוג שהוא יוצא מיפת, היות והוא חיסה את נוח ולא התאמץ כל כך, הוא זוכה שיחסו אותו בקבר. מתי? במלחמת גוג ומגוג. הקדוש ברוך הוא משלם, יהיה מי שיהיה הוא משלם לו. לכן יזכו לקבורה כל אלו החיילים של גוג ומגוג סביב הכנרת. ואז הקדוש ברוך הוא בברכה אחרונה לגוג מאחל וקורא לחפלה לכל החיות ולציפורים. כה אמר אדוני אלוהים, אמור לציפור כל כנף ולכל חיית השדה, יקבצו ובואו אספו מסביב על זבחי אשר אני זובח לכם זבח גדול על הרי ישראל. ואכלתם בשר ושתיתם דם, בשר גיבורים תאכלו, דם נשיאי הארץ תשתו, אלים קרים ועתודים, פרים מרעי בשן כולם, ואכלתם חלב לסובעה ושתיתם דם לשיכרון, תאכלו עד שתשתקרו. סוף דבר, וידעו בית ישראל כי אני השם אלוהיהם. התכלית של הכל, התגדלתי והתקדשתי. כולם יכירו שיש בורא לעולם. כל הנשק שיביא איתו גוג, 70 אומות, עם כל הנשק המתוחכם, הכל נופל בשדות יער. על ערי ישראל יפול. אף אדם לא נזק מזה. איך
זה עם כל המצפנים וכל המכשור המדויק וההנדסי והכל, זה לא פוגע. הכל נופל במקומות שוממים. וכשהוא רוצה להתקדם, יורדים עליו אבנים ואש מהשמיים, זה כבר לא מעשה בני אדם. והתגדלתי והתקדשתי. בואו נקרא בזוהר את הקטע הבא. לזימנה דעתה זמין קודשה ברכו להגחה קרבה אלאה ותקיפה בעממיה. לעתיד לבוא, עתיד הקדוש ברוך הוא לבדו לערוך מלחמה גדולה וחזקה בעמים בגין להוקרה שמה כדי לכבד את שמו. הדאוד הכתיב ויצא השם הוא לבדו ונלחם בגויים ההם בהמוני חלק גוג ומגוג לאומם ולאבדם כיום ילחמו ביום קרב כמו שלחם עם המצרים ביום מלחמת ים סוף. וכתיב במלחמת גוג ומגוג והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. זה שהם יביאו נשק וישליחו אותו וזה ייפול במקומות שוממים, עדיין הרשעים יוכלו לטעון ולומר שזה טעות, משב רוח וכו'. אבל זה שיורד מהשמיים אבנים, אבני ברד ואש מתלקחת, זה כבר לא נשק, זה כבר נשק אלוקי שיפול עליהם. על מי ירד הברד? הברד והאש. אומרים חז"ל על החיילים ממלחמת גוג שינסו לברוח, עליהם ירד אש וגופרית מן השמיים. מה מקור האש והגופרית והברד הזה? במכות פרעו בפרשת וארא כתוב, הנני ממטיר כעת מחר ברד כבד מאוד אשר לא היה כמוהו במצרים. זה נאמר על פרעו הרשע אשר לא היה כמוהו במצרים. מה זה? זה אש מתלקחת, זה גם מים וגם אש, גם קרח, גם אש, אשר לא היה כמו. שואל המדרש, למה כתוב אשר לא היה כמו? צריך שיהיה כתוב אשר לא היה כמו ולא יהיה כמו. למה כתוב רק לא היה כמו? אלא לא היה כמו, אבל עתיד להיות כמו. איפה עתיד להיות? עתיד להיות אצל גוג ומגוג כמו. אבל האמת זה לא חדשה, זה השאריות של מכת מצרים. כשמשה רבנו מתפלל על פרעה, הוא בא כמו נקניק, בא בוכה למשה רבנו, די תסיר מעליי את הנגע הזה שלא ירד עליי כבר הברד. הפסוק אומר, ויצא משה מעם פרעה את העיר ויפרוס כפיו אל השם ויחדלו הקולות והברד ומטר לא ניתח ארצה. שואלים חז"ל, מה זה מטר וברד לא ניתח ארצה? אז איפה זה? אלו שהקדוש ברוך הוא קצב להוריד אותם על המצרים והתחילו לרדת, נתקעו באיזה מקום בשמיים? אומרים חז"ל, נתקעו ברפיון באוויר העולם. והם מתי ירדו? חלק בימי יהושע בן נון על האמורים וחלק עתידים ליפול על גוג ומגוג. אם כן, זה ספיחים של מכת ברד של ארץ מצרים. בואו נקרא את זה בזוהר. קטע שלישי בעמוד ב'. רבי יהודה אמר, אינון אבני ברדד אבו נחתין התעכבו על ידוי דמשה. אותם אבני הברד שירדו על המצרים, נתעכבו על ידי משה כשהתפלל שלא ירד עוד ברד, איפה? במצרים. לבטר עבדו נוקמין ביומו ידיעו שועה. ואחר כך עשו נקמות בימי יהושע. ולזימנה דעתי זמנין לאחתה אינון להשתערו על אדום ובנותיה. לעתיד לבוא, אלו שנשארו עתידים לרדת על אדום ובנותיה. אמר רבי יוסי, הדאוד הכתיב, כי אימץ אתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. כמובן במדרש, וזה לשונו. ויחדלו הקולות והברד ומתח לא נתח ארצה, תלען ברפיון. והם מתי ירדו בימי יהושע על האמוריים? שנאמר והיא בנוסעה מפני בני ישראל והשם השליך עליהם אבנים גדולות מן השמיים והשאר העתידים לרד בימי גוג ומגוג. והיינו מה שכתוב ונשפטתי איתו בדבר ובדם וגשם שוטף ואבני על גביש. אם כן זה יורד על מי? על גוג ומגוג. הנביא שניבנו בדבריו והראינו את כל דבריו כרגע זה היה יחזקאל הנביא בספר יחזקאל פרק ל"ח ול"ט, ואת ההפטרה הזאת קראנו בחול המועד סוכות בשבת קודש. אבל יום טוב ראשון של סוכות יש הפטרה בזכריה י"ד.
ההפטרה הזאת כולה מדברת על מפלת גוג ומגוג. גם זו וגם זו. גם זכריה י' גם יחזקאל למתחת למתת. יש שם חדשות. שם כתוב על הצירוף של עם ישראל. מה יקרה איתנו? קדוש ברוך הוא יזקח את עם ישראל כדרך שמזקקים כסף וזהב טהור. אחרי כן הקדוש ברוך הוא מביא את גוג ומגוג, כל השלל שהם לקחו מעם ישראל וגנבו אותנו במשך הגלויות האלה, עתידים לעלות עם זה לכאן ולהשאיר לנו כאן פיצויים וכולי עם תוספות על כל מה שלקחו מאיתנו בגזלה וחמאס. ואז הם עולים במלחמת גוג. מה שקורה לעם ישראל מרעידת האדמה, חצי מהעם יוצא לגולה וחצי יישאר בעיר. לא כל היהודים יישארו כאן בארץ ישראל ולא בירושלים. מהדף המלחמה ומהמכה ומרעידת האדמה, רק חצי מהאוכלוסייה הירושלמית היהודית יזכו להישאר בירושלים. החצי האחרים יוצאים לגולה. ואז יוצא השם בכבודו ובעצמו ונלחם. הוא עומד על הר הזיתים שנבקע לשניים, לא לתחיית המתים. לא מדובר פה על תחיית המתים. מדובר שהקדוש ברוך הוא בוקע את הר הזיתים לשתיים כדי שיבצר עמק בתוך הר הזיתים, ואלו היהודים הראויים ימצאו דרך בעמק הזאת לברוח מהעיר. זה יהיה מקום הצלה שיוכלו להימלט מהעיר ירושלים. ואז הקדוש ברוך הוא מביא מגפה על כל הגויים, שהבשר שלהם נרכב תוך כדי שהם חיים, מאומה, בלבול הדעת, קירות אחד את השני, עליהם, על הבהמות שלהם. ואז הגויים הנותרים והנשארים מחליטים להתגייר. כל הגויים שנשארים ולא ספגו את המכה מתגיירים. כשהם מתגיירים, הם עולים לקיים מצווה אחת בשנה בירושלים, חג הסוכות. אלו שעולים לירושלים בחג הסוכות, יזכו שכל השנה יהיה להם גשם במדינה שלהם. ואלו הגויים המתגיירים שלא עולים לחג הסוכות, הגרים האלו, אין להם גשם כל השנה. ואם המצרים לא עולים, מצרים בלאו הכי אין גשם, יש נילוס, אז הם יתחילו גם כן להתפורר האיברים שלהם. זה דברי הנביא בזכריה, ואני אקריא מספר פסוקים במרוצה שמה כתוב. זכריה י' זה ההפטרה וזה עיקר הנבואה, אבל זה מתחיל כבר מי' ב', שם כתוב מתי זה יהיה. והיה ביום ההוא אבקש להשמיד את כל הגויים הבאים על ירושלים, והביטו אליי את אשר דקרו וספדו עליו כמספד על יחיד וספדה הארץ. זה מדובר על הריגת משיח בן יוסף. הנה יום בא לשם וחולק שללך בקרבך. כל מה שגנבו מאיתכם מחזירים. איך ואספתי את כל הגויים אל ירושלים במלחמה, ונלכדה העיר ונשסו הבתים והנשים תשכבנה, ויצא חצי העיר בגולה ויתר העם לא יקרת מהעיר. איזה נשים יקרה איתם הנסיבה של האונס הזה? ואיזה אנשים יארס להם הבתים? כאן מדובר על יהודים. אם ירצה השם בהמשך השיעור עוד מעט נראה איזה מצווה מסוגלת כנגד זה. מצווה לא קשה, ומי שיעמוד בזה לא יקרה לו כלום, לא לאיש ולא לאישה, ומי שלא עומד בזה רחמנא ליצלן זה דינו. כן, כמו שאומר הנביא, ונלכדה העיר ונשסו הבתים, שזה חורבן, ואנשים תשכבנה, ויצא חצי העיר בגולה ויתר העם לא יקרת מן העיר. ויצא השם ונלחם בגויים ההם כי הוא מלחמו ביום קרב, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים ונבקע הר הזיתים. זה לא בגלל תחיית המתים. יש עמי ארצות קונים את ההפטרה של יום ראשון של חג הסוכות, שקוראים את זה, חושבים שזה תחיית המתים, חושבים שבהפטרה הם מקימים את המתים שלהם, אז כתוב שם ונבקע הר הזיתים, אז הם קונים את ההפטרה בשביל זה. זה לא נכון, לא מדובר פה על תחיית המתים. מדובר פה ונבקע הר הזיתים ונסתם גי הרי כאשר נסתם מפני הרעש. הקדוש ברוך הוא ייצור לכם בקעה בתוך הר הזיתים, ולכן הוא יבקע אותה, שיהיה לכם בקעה לעבור באמצע ולברוח מהעיר למי שיהיה ראוי.
ואז אומר הפסוק, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, זה המקור שלו במלחמה פה. וזאת תהיה המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר יבוא על ירושלים, המק בשרו והוא עומד על רגליו, הוא מתחיל להתרכב הבן אדם. עיניו תימקנה בחוריהן, לשנות תימק בפיהם, זה מכה ראשונה, אחר כך מכה שנייה, והיה ביום ההוא תהיה מאומת השם רבה בהם, והחזיקו איש יד רעהו, ועלתה ידו על יד רעהו. אחד מחזיק לשני את היד, תולש לו את היד. וכן תהיה, אומר לו, הלן, סלמת, לקח לו את היד איתו ביחד. וכן תהיה מגפת הסוס והפרד, והיה כל הנותר מכל הגויים הבאים על ירושלים. שמסתיימת המלחמה, אלו שישארו מהגויים, הם מתגיירים. עכשיו, הם מתגיירים ועלו מדי שנה בשנה להשתחוות למלך השם צבאות לחוג את חג הסוכות. והיה אשר לא יעלה להשתחוות למלך השם צבאות, לא עליהם יהיה גשם, אז אין להם גשם כל אותה שנה. ואם משפחת מצרים לא תעלה ולא בא, ולא עליהם, הם לא פחדים, כי בלב אחרי הנילוס משקיע אותה, אז עליהם תהיה מגפה אשר יגוף השם את הגויים, שהאיברים שלהם יתפוקקו. כך אומר הנביא בזכריה. בואו נקרא את זה בזוהר, בקטע האחרון בעמוד ב'. פירוש הפסוק, והיה אשר לא יעלה מאת משפחות הארץ על ירושלים להשתחוות למלך השם צבאות. בחג הסוכות, אזי יענש. ולא עליהם יהיה הגשם, שהרי פקפקו בחג הסוכות שבו נידונים על המים. ואם משפחת מצרים לא תעלה, ולא באה, ולא עליהם, ואין גשם יורד עליהם כל השנים, כי הנילוס עולה ומשקה שדותיהם, לכן עוד שם תהיה המגפה. עוד פתח רבי אלעזר ואמר לפרש מה שכתוב, ואם משפחת מצרים לא תעלה ולא באה ולא עליהם, תהיה המגפה. ויש לשאול, מה ישנה מצרים אחת? למה נזכר כאן מצרים במיוחד מכל שאר עמים, יותר משאר כל העמים? דעה לכולו כתיב, שהרי על כולם כתוב, אם לא יעלו לירושלים בחג הסוכות ולא עליהם יהיה גשם. והחלה, וכאן למה לא כתוב כן? מה שונים המצרים? ומשיב אליו כמו החבריה, אלא הרי פרשו החברים. דער עד המצרים לא יצטרך למטרה, כי ארץ מצרים אינה צריכה לגשמים, כי שותה מימי הנילוס, ועל דל לב היא בכללה דינון דבען מטרה, ועל כן היא אינה בכלל שאר הארצות הצריכות מטר, אבל אינון דינה אחרי הסתלק עליו, אבל על בני מצרים דין ועונש אחר יעלה ויבוא עליהם, שהוא המגפה ושפירקה אמרו ויפה אמרו. הנה רבותיי, ביום טוב הראשון של חג הסוכות, אנחנו קוראים מפטירים בזכריה י' מפלת גוג. ואילו בשבת חול המועד אנחנו מפטירים והיה ביום גוג בספר יחזקאל, שהם למעשה שתי הנבואות הכי מפורשות על גוג ומגוג. כך פסק השולחן ערוך בסימן תפרסמך ג' סימן ג', כך המקור להלכה הזאת זה הגמרא מסכת מגילה דף למד א' עמוד א', ששם אומרת הגמרא ההפטרה בסוכות ביום בו גוג. למה? כותב רב אי גאון בספרו, מביא אותו הטור, נציחת גוג ומגוג תהיה בתשרי, לכן בתשרי מפטירים ביום בו גוג. זאת אומרת, זמן מסוגל מאוד למפלת גוג ומגוג זה חודש תשרי. לא שזה הזמן המוחלט, שימו לב טוב להדגשה שאני אומר, לא שאם זה לא יהיה בתשרי זה לא יהיה בשום זמן בשנה, זה לא נכון לומר ככה, אלא מסוגל ביותר שזה יהיה בחודש תשרי. כך כותב רבנו אי גאון. מה שכתוב, ונהרסו הבתים, וכל חומה לארץ טיפול, ורעידת האדמה, וכל הסיפור הזה, הוא בחודש תשרי אמור להיות. כך קבלה, כשכותב רב אי גאון, שהיה מהגאונים לפני 1,000 שנה ומעלה, הביא אותו הטור. כך כותב גם רבנו האריז"ל בספר הליקוטים על ספר יחזקאל. והוא אומר, והיה ביום בו גוג, דע כי גוג ומגוג עולים 70. כשיגאלו ישראל מידם, יום הגאולה תהיה בהושענא רבה. 7 ימי החג כנגד 70 שרים העולם. בכל יום נושעים עם ישראל משר אחד שהם 10 אומות, אבל נופלים למחורתו ביד השר השני. כך כותב האריז"ל, נושעים מיד שר אחד שהוא 10 וגולים ליד אחר. וכן בכל יום ויום ניצולים מיד זה ונופלים ביד אחר. ויום השביעי ניצלים מיד כולם, והוא הושענא רבה. כותב בספר הדר יעקב, הרב יעקב חיים סופר, שליטה, שחיו לא הולכים טוב עם אמן, ראש ישיבת כף החיים בירושלים, נכדו של בעל כף החיים, בספרו הדר יעקב, לא בכדי חזל את כל עניין גוג ומגוג,
והריגת משיח בן יוסף, שהיא בזמן גוג ומגוג, כתבו מקום יחידי בכל השס בלבד, מסכת סוכה. מסכת סוכה דף נון ב', זה המקור היחידי שנזכר בעניין משיח בן יוסף ועניין גוג ומגוג. למה? רמז לרמז לנו שבאמת עתיד להיות בחג הסוכות. מה הטעם? אמרו המפרשים. מה השייכות יש לחג הסוכות ביותר? אמרו כי צריך זכות גדולה להינצל מהמלחמה הזאת. זה לא פשוט. יהיה ברור גדול וצריך זכויות גדולות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? בתשרי, אחרי שעברנו את ראש השנה ויום כיפור, מחילה, סליחה וכפרה, ואחרי שאנחנו עושים הקפות כל יום בסוכה, וכמו שיהושע בן נון הפיל את העי וכבש את ארץ ישראל ואת יריחו על ידי ההקפות שעשה, ככה אנחנו עם ההקפות ומצוות היום ועלוליו מרבים תורה ומעשים טובים בזמנים האלה, ושיעורי תורה לא ניתנו מועדות אלא שעסקו עם ישראל בתורה, מעריכים בדברי תורה, הכוח של הזכויות האלה, ובצירוף עוד שני דברים. אמרו חז"ל, אם שמרו ישראל שני שבתות מיד נגאלים. מראש השנה ועד הושענא רבה חג הסוכות יש בהכרח שתי שבתות. שבת אחת זה מיד אחרי יום כיפורים, עוד השנה זכינו, זה עצמו יום כיפורים, שאפילו אלה שהרבה לא שומרים שבת שומרים את השבת הזאת, ושבת שנייה של חול המועד. שצירוף שני השבתות, כוח השבת ומצוות כל הימים האלה, היא עתידה לעמוד לפנינו שאנחנו נזכה בעזרת השם יתברך להינצל במלחמה הזאת של גוג ומגוג. אבל זו בדרך מסוגלת, אבל לא מוכרח שזה יהיה אז. יכול להיות שזה יהיה בזמן אחר בשנה. גם חז"ל אמרו בתשרי נגאלו, בניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל. אמרו המפרשים זה זמן מסוגל, אבל זה יכול להיות גם בזמן אחר בשנה, שאז הקדוש ברוך הוא יעשה את ההערות שלו. ואם תשאל שאלה למה כתוב כך וכתוב כך, תקו, תשבי את ארץ קושיות ובעיות, יבוא אליהו הנביא תרץ לך איך זה מסתדר. וכאן אנחנו רוצים לבאר פן נוסף לאורך כל המלחמה שלמדנו. המלחמה הזאת של גוג ומגוג, שהקדוש ברוך הוא בכבודו יוצא ונלחם בגויים, זאת תהיה מלחמה על רוחניות. זו לא מלחמה גשמית. מלחמה ומרד על הקדוש ברוך הוא ועל גאולת ישראל. מלחמה על השם ועל משיחו. באה הגמרא מסכת עבודה זרה בדף ג' ומספרת לנו את מה שכולכם יודעים. לעתיד לבוא באים הגויים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים לו, תן לנו את התורה, נקיים אותה. אנחנו רוצים לקיים את התורה, תן לנו לקיים את התורה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים שבעולם, מי שטרח בערב שבת הוא יאכל בשבת, מי שלא טרח בערב שבת יאכל אותה בשבת. שבת זה עולם השביעי, אתם לא טרחתם, לא עמדתם בניסיונות, מה? והם עומדים, לא, תן לנו איזה מצווה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה? בשביל הניסיון, מצווה קלה יש לי, וסוכה שמה. שואלת הגמרא, סוכה זה מצווה קלה? מה אתה אומר, סוכה זה מצווה קלה? קל? אומרים חז"ל, קל או כבד נקרא על הבן אדם זה כסף. הכיס קובע מה קל ומה כבד. מצוות סוכה אתה לא צריך להשקיע כסף. אם אין לך כסף לסכך, אתה הולך ליער, חוטב עצים, לוקח איזה ענפים שיש, בתנאי שהם לא מתייבשים תוך יום, ושים את זה על הגג, גמר, נושב תחתיו. לא חייב להשקיע כסף בדווקא. מצווה קלה, אין בה הרבה ממון. בואו נראה אתכם, מקיימים מצוות סוכה. אומרים, אין שום בעיה, נשב שבוע בחוץ, מה הבעיה? הם מקיימים סוכה כל אחד בראש גגו, והקדוש ברוך הוא מוציא להם את השמש כמו תקופת המוז. חם, בלי מזגנים. מה עושים? כל אחד בועט בסוכה ויוצא החוצה. שנאמר, ננתקה את מוסותמו ונשליחה ממנו אבותמו. בועטים במצוות. שואלת הגמרא, גם אם עם ישראל הקדוש ברוך הוא היה מביא עליהם מכת חום של חום תמוז על הסוכה, הרי הלכה היא מצטער פטור מן הסוכה. דבר בלתי נסבל, בלתי אנושי, אתה פטור מלשבת בסוכה. גם עם ישראל היו יוצאים מהסוכה, אז מה כל כך הקפדה על הגויים? אומרת הגמרא, הגויים בועטים ויוצאים,
עם ישראל יוצאים, אבל בלי בעיטה. הם מזלזלים, ננתקה את מוסרותינו, נשליחה ממנו אבותינו. מתי יהיה כל הסיפור הזה? שהם יקבלו סוכה לניסיון וכו'. ממשיכה הגמרא מסרת עבודה זרה ואומרת, לעתיד לבוא, באים אומות העולם ומתגיירים. מניחים תפילין בראשיהם, תפילין בזרועותיהם, ציצית בבגדיהם, מזוזה בפתחיהם. ואז מה קורה? זה סמוך למלחמת גוג ומגוג, עוד לא התחילה, עכשיו, בימים האלה. הרבה גיורים נעשים. שאלה נשאלת, מי אמר שהגיור הוא גיור אמיתי? אולי זה בשביל לקבל ויזה? אולי להיות פטורים ממס, לקבל עטבות, להתחתן, איזה חרשו התחתן עם איזה יהודיה, לא מקבל את זה בלי זה. אז בשביל לקבל, יירשם בתעודת זהות, בשביל זה הוא מתגייר. למה? מי אמר? אולי בשביל זה נתנו עינם באיזה עניין, ובאים להתגייר. בשביל זה שמים את המצוות. אומרת הגמרא, מיד באה מלחמת גוג ומגוג, באים אומות העולם ושואלים את גוג ומגוג, על מה באתם? עם מי באתם להילחם? באתם להילחם בישראל ביתנו, או באתם להילחם בעם ישראל? במי? במי? אומרים, על השם ועל משיחו. המלחמה, גוג אומר להם, באנו להילחם ביהדות. למה רק שוגועים ולהומים יגוריק? כל אחד מנתק מצוותו והולך, שנאמר, ננתקה את מוסרותינו. והקדוש ברוך הוא יושב ומשחק, שנאמר, יושב בשמיים משחק. כשהם שומעים הגויים, שגוג ומגוג באים להילחם עם עם ישראל על היהדות, ולהילחם על הקדוש ברוך הוא, הם עוזבים את היהדות. אנחנו איתך גוג, הם אומרים. אנחנו מצטרפים לחיילים שלך גוג. הם עוזבים את היהדות. למה? כי מלחמת גוג ומגוג בפנימיותה זה מלחמה על הקדוש ברוך הוא. על הדת, בני אדם יכריזו מלחמה על הקדוש ברוך הוא, מה שלא היה מדור הפלגה ועד עכשיו. דוד המלך בספר תהילים מייחד לכך פרק שלם. למה רגשו גויים ולהומים יגוריק? התייצבו מלכי ארץ ורוסדים נוסדו יחד, על מי? על השם. ועל משיחו. ננתקה את מוסרותינו, נשליחה ממנו אבותינו. זה אומר את הגמרא, זורקים את התפילין, זורקים את הציצית, זורקים את הטבעת נישואים. יושב בשמיים ישחק, אדוני לעג לעמו. אז ידבר אלמו ואפו, בחרונו יבעלמו, יכה בהם הקדוש ברוך הוא. ואז מה קורה? משיח בן דוד נהרג. משיח בן יוסף נהרג. משיח בן דוד קם, שאל ממני ואתנה גויים נחלתך ואחוזתך אפסי ארץ. אתה תרועם בשבט ברזל ככלי יוצר תנפציהם, ואתה מלכים משכיל וכו', כמו שאומר המזמור בפרק ב'. בא המדרש באסתר הבא ואומר, לעתיד לבוא עתידים גוג ומגוג לקום ולומר, הראשונים טעו. כל אלו נבוכדנצר ואספסיאנוס והמן הרשע, כל אלו שבאו למלחמה על עם ישראל, כולם טעו בשיטת מלחמה. למה? היו מתעסקים בעצות עם ישראל, ולא יודעים שיש להם פטרון בשמיים. אנחנו נלחמים עם פטרונם ואחר כך איתם. אנחנו נלחמים באלוקים, ואחר כך עם ישראל. שנאמר, התייצבו מלכי ארץ ורוסדים נוסדו יחד על השם ועל משיחו. אומר הקדוש ברוך הוא, רשע, לי אתה בא להזדווג? כמה גדודים יש לפני? כמה ברקים, כמה רעמים, כמה שרפים, כמה מלאכים? על זה נאמר, השם כגיבור יצא כאיש מלחמות, יעיר קנאה, והיה השם למלך על כל הארץ. מפרש היפה ענף, מזדווג עם פטרונם, יבוא קודם לבטל את עם ישראל מהמצוות. גוג ומגוג יבואו לבטל אותנו מהמצוות, גזרות דת, איפה הם יכולים להיות? כתבו הספרים הקדושים, וזה למדנו בשיעורים קודמים גם בזוהר הקדוש, שמהחיילות של גוג ומגוג הם גם הערב רב, כופרים שנמצאים בתוך עם ישראל. כנסת המינים, במילים אחרות, זה חיילות של גוג ומגוג. אלה ענפי גוג ומגוג שרוצים לבטל קודם את הדת,
ואחר כך לבטל את עם ישראל מהיהדות, ואחר כך רחמנא ליצלן עולים כל אומות העולם איתם יחד. אלה שמוכרים אותנו בידיים לאומות העולם, המתווכים לשפוך את דם ישראל, לא לעשות שלום, רחמנא ליצלן. באה הגמרא מסכת ברכות ושואלת, תגיד לי, כלום יש עבד מורד ברבו? יכול להיות דבר כזה? אנשים מהבית שקמים ונלחמים בקדוש ברוך הוא, יש לך מציאות כזאת? איך יכול להיות דבר כזה? אומרת הגמרא, מפני מה נסמכה פרשת אבשלום לפרשת גוג ומגוג? הרי בספר תהילים פרק ב' זה מלחמת גוג ומגוג, פרק ג' זה אבשלום שקם על אבא דוד, שאם יאמר לך אדם וכי יש עבד שמורד ברבו, תאמר לו וכי יש בן שקם באביו. אם ראית בן שקם באבא שלו כמו אבשלום שקם על דוד, אז יש גם עבד שמורד ברבו. יש מציאות גם כן שקמים ומורדים בבורא עולם בקדוש ברוך הוא. אבל בואו ניכנס עוד יותר פנים עמוק, מהי הבנת העניין הזה? מה זה מלחמה על הקדוש ברוך הוא? כותב בספר זכר דוד לרבי דוד ממודינה, כשיקרא אלוהים דרור לעם קרובו, יתקנאו בנו אומות העולם. וכשיראו שהגאולה שלנו ממשמשת ובאה, יעמדו למנוע את הגאולה, ויתייעצו ביחד איך למנוע את הגאולה של עם ישראל. למה? כי הם מפחדים שתישבר מלכותם, והם יקומו להילחם בישראל, כי הם רואים שאנחנו עומדים להיגאל ותישבר מלכותם. מה העומק בדברים? תישבר מלכותם. אז מה? איך תישבר מלכותם? זה שיקום לנו משיח תישבר מלכותם? מה זה קשור? כל אחד והמשיח שלו. אם עכשיו יקום מישהו באמריקה לדוגמה, ויגיד שהוא המשיח של אמריקה, זה מעניין אותי משהו? שיהיה המשיח על אמריקה. אז אם לנו יש משיח, למה הם פחדים שתישבר מלכותם? טעם מלחמת גוג, הועיל ואותו הזמן יהיה סוף תיקון העולם, והקדושה רוצה לקחת מהקליפה את כל ניצוצי הקדושה שבלעה, לאסוף את כל הנידחים, לקבץ את כל הפזורים. לכן הקליפה תתאמץ בכל כוחה לעכב את מה שתחת ידה, ותערוך מלחמה עם הקדושה. לפי שהניצוצות נתפזרו בכל 70 אומות, שהם כנגד 70 נפש שירדו למצרים, לפי כך גוג ומגוג הם 70 שמתקבצים למלחמה. מה משמעות הדברים? אין שום חיות לגויים כולם, אלא מתוך ניצוצות הקדושה. ניצוץ קדוש. ניצוץ קדוש שנפל ביד הקליפות, הוא מחיה את הקליפה. אם ראית לדוגמה אומות שלמות שקיימות וחיות ועושים פשעים ומרדים, מאיזה כוח הם עושים את זה? הרי לרע במקורו אין שום כוח בעולם, אלא מכוח שיהודי חטא ונפל ניצוץ קדוש מתוך היהודי ביד הגוי. הכוח של הניצוץ קדוש של היהודי שנפל בתוך הקליפה, היא משמה אל הקליפה, והיא נותנת לו את החיות לעשות מה שהוא רוצה לעשות. כשיבוא משיח צדקנו, כל הנשמות הקדושות וכל האורות הקדושות עתידים להתלקט יחד, להישאב מכל האומות ולבוא למקום אחיד אל תוך הקדושה. מה יקרה לכל הקליפה והקליפות באותו רגע? הכל מתפורר, אין להם שום חיות. הם מרגישים שכשהמשיח נגלה, אז נשאב כל החיות שלהם, מתבטל. לא נשאר להם שום דבר שמחיה אותם. וזה כבר מפוצץ אותם. אנחנו עומדים כבר על סף כיליון. לכן הם יוצאים למלחמה שלא תהיה גאולה. שמבין קצת יותר לעומק, בסוד, בפורים יש מצווה להשתקר עד שלא ידע בן ארור אמן לברוך מרדכי. מה פירוש איך אדם צריך להשתקר ולטעות? אפילו תאמר חס ושלום הפוך, ברוך אמן. איך אתה יכול לעשות דבר כזה? אלא שאמן הקליפה, אומר רבנו האריזל, יש ניצוץ מהקדושה אחרי הכל שמחיה אותו, את אמן הרשע. זה ניצוץ מהקדושה, ולכן עד שהתבלבלת ובלי דעת אתה יכול לשאוף את הניצוץ הקדוש הזה חזרה.
על אותו עיקרון יש לנו גם כאן, וזה אומר לכם במאמר המוסגר עוד יותר. זה שאתם רואים עכשיו שהממשל פה לצערנו מבטל תקציבים של ביטוח לאומי למשפחות, ומשרד הדלתות והחלונות רוצה לסגור ולא לתת קצבאות לאברכים, ועושים צרות וכו'. הם צריכים להגיד תודה רבה לכל אלה שלוקחים מהם בכלל קצבאות, לכל אלו שמטופלים על ידם, ועל כל אלו שהם תומכים בהם. היות ואם האמת הייתה והיהדות לא הייתה מקבלת מטעם הממסד שאינו שומר תורה ומצוות אגורה, לא אברכים בכולל ולא אף אחד לא מקבל בהם אגורה, כל הממשל שאינו חרדי היה נופל, לא הייתה ממשלה. כל מה שמחזיק אותם זה היות ויש אנשים לומדים תורה ואברך מקבל מהמשכורת, תמיכה, קצבה. מה אתה נותן? אתה נותן להם זכות, אתה נותן להם חיות, וזה הניצוץ קדושה מחיה אותם. אבל אם לא היית מקבלים מהם כלום, שום תמיכה מהם, לא היית מקבל מהם כלל ועיקר. אני ישבתי אחרי החתונה שנים בכולל ולמדתי ולא קיבלתי אגורה קצבה ממשרד הדתות. למה? ומו, אמרתי, לא ייתכן שמקום שמפרנס עבודה זרה, משרד הדתות, לכל הדתות, גם כן למסלם וגם כן לנצרות וגם לזה וגם לדת ישראל, כאשר יש מצווה ראשונה בתורה בכניסה לארץ ישראל זה להשמיד כל עבודה זרה, וקל וחומר לא לספח ולטפח אותם, רחמנא ליצלן. משרד כזה אני אשב ילמד בכולל בישיבה וייתן לי תמלוגים, ייתן לי משכורת כל חודש, אני אחיה עליו? לא למדתי, ובסוף כל חודש עם דמעות בעיניים כל האברכים היו מקבלים את המשכורת, ואני מדמעות בעיניים לא קיבלתי אגורה עבר חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. יום אחד בא רבי דניאל בן שרה זכר צדיק קדוש לברכה, מחבר הביאור מתוק מדבש, שלף אותי וקרא לי ואמר לי, בוא אתה יושב מלמד זוהר, אתה יושב כותב זוהר מלמד זוהר. מאז ברוך השם ישבתי עמו, ברוך השם, ואני לא מתחרט לרגע אחת. קדוש ברוך הוא לא מקפח אף אחד, שלא נותן להם שום חלק ושום תמורה לכל העבודה זרה שמסביב. לענייננו נחזור. ברגע ואין חיות לקליפה, הם לא מקבלים ממך כלום, לא מקבלים ממך מסביב, הם מתייבשים ונופלים. היום זה בחירה לבני אדם, תיתן להם אפשרות או לא תיתן להם אפשרות, אבל כשיגיע משיח צדקנו הוא ישאב את כל הניצוצות, אם תרצה או לא תרצה, הוא ישאב מהם את כל הניצוצות קדושות אליו. מה יקרה עם כל הקליפה, בין אם זה רשעי ערב רב, בין אם זה רשעי הגויים, מה יקרה איתם? פשוט הם מרגישים שהם פשוט פושטים רגל, ואז הם יצאו להילחם כנגד המשיח. וכך כותב בפירוש רבנו הרמב״ם בלשון הזהב שלו, הוא כותב את זה באגרות, יש אגרות הרמב״ם, אגרת הנחמה קוראים לזה. בשעה שיגדל אורנו יחמדו אותו הגויים ויבואו עלינו, כמו שנאמר ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, היא מלחמת גוג ואנשי בריתם, ואלו מלחמת גוג ומגוג ואנשי בריתם, שאין לך נביא שלא יזהיר עליה. בשעה שיחמדו את אשר לנו וירצו לפגוע באורנו, במה הם רוצים לפגוע? באור הרוחני שלנו. הרמב״ם צנזר כי לא דיבר בשפה קבלית. בא רבנו החסד לאברהם, המקובל הגדול רבי אברהם אזולאי, ועליו מקורב, מקור דבריו זה בספרו של רבנו הרמק בספר אלימה, ספר אלימה אין כל תמר שער אי פרק חף דלת, וכותב כך, בוא תראה מה יקרה באחרית הימים. אני מקריא את דבריו. בסוף גלותנו, קרוב לזמן הקץ, יחזקו צרות לישראל תכלית החיזוק. יפסיקו תקציבים חביבי, לא ביטוח לאומי, לא זה, אין. ויצר להם שיסנאו את חייהם ויאמרו אלה ערים כסונו, ואל הגבעות יאמרו שיפלו עליהם מפני צרות הגדולות שיסובבים מכל צד ופינה. ויתרבה הצער עד אשר לא יפנו אבות אל בנים. ויהיו אז, למה? עכשיו השאלה, למה כל הצער הזה? לכבוד מה? למה יהיה לנו רע בסוף? למה? כל זה לצרף ולזכך את ישראל כפי הראוי, והדין לכל אחד ואחד יצטער לפי חיובו ויקבל את הצרות, וכך יזכה לטוב. למה? מה הפירוש? הגיע את ביטול הקליפות מן העולם,
וכל עוד ישראל יש בהם מקצתם שהם רשעים, אז הקליפות נאחזים בהם, וזו החיות והנשמה של הקליפה. ואם כן, איך אפשר שיתבטלו החיצונים? צריך לבטל את הקליפות. מה עושים? אם כן, יצטרפו בצירוף אחר צירוף, עד שישראל יהיו אז ככסף נקי, טהור ומזוקק. וההנהגה הזאת תהיה בתכלית קושי הדין, כי הקליפות יגבו את חלקם כל מה שאפשר. כי רוצה הקדוש ברוך הוא לנער את ארץ ישראל וירושלים, כאשר ינער אדם את עליתו, ועד יצרפו ויתלבנו רבים. אם כן, אנחנו עומדים לפני זמן של צירוף. הצירוף של ערב רב הסובבים את מלחמות גוג, חיילי גוג ומגוג. גוג ומגוג עצמו, כל הצרות שבאמצע, עד שיהודי מרים ידיים וצועק, ריבונו של עולם, איפה אתה? תעזור לי. ולא תמיד הוא רואה שהקדוש ברוך הוא עוזר לו. אין לו ביטוח לאומי, אין לו זה, כולם עזבו אותו, הוא זרוק, והוא צועק, ריבונו של עולם, תעזור לי. ובפועל הוא לא עוזר. מציץ מן החלונות, משגיח מן החרקים, זה הניסיון שלך כרגע. אם אתה תתמיד, למרות כל הצרות, ותגיד, ריבונו של עולם, אני לא עוזב אותך, והיה מה שיהיה, אז אתה נבחרת אליו. הצער שלך הזה הורג את כל הקליפות שאתה בנית עד עכשיו מסביב. אדם צועק, מה עם השידוך שלי? אני הולך למות כבר אם אני לא מתחתן. והשני צועק, בלי ילדים, למה לי חיים? כמו שצועק את רחל ממנו. ויש הצעות מפתות. יש הקרן לידידות ישראל, שמעתם עליו, של הנוצרי הזה, הרב גלפשטיין, איך קוראים לו? זה הרב, אז נוצרי. מקום של נוצרים, לוקחים כסף משם, נותנים ליהודים אוכל בפה לאכול. סל לחגים, רחמנא ליצלן. כן, זה מה שנותנים, מאכילים. אז זה פלא אחר כך שיש גני ילדים ויש מוסדות חינוך שנוצרים ויהודים לומדים ביחד. אז שבשיעור הזה שאל אותי כאן יהודי יקר, איפה הוא? שאל אותי שאלה, הוא מביא לסוכה את הילדים בקטנה ושם עומדים נוצרים. מרוסיה הביאו אותם. איך הוא מכניס אותם לסוכה? הוא אומר לכולם לברך. איך יגיד להם לברך? שמים כיפות לילדים על הראש. הוא מותר לו לשים לנוצרי הזה, לרוסי הזה, שהעירייה קובעת שהם חייבים ללמוד ביחד. והוא אחראי על הקטנה. איך הוא יכניס אותם לסוכה? אמרתי לו שבזוהר מפורש שגוי שנכנס לסוכה מבריח את השכינה משם. אפילו אם מדובר בגוי פיליפיני שעוזר לאיזה זקן קשיש. צריך למצוא דרכים אחרות. גוי אסור לו להיכנס לסוכה, קדושתה גדולה מאוד, אור השכינה שם. איך תכניס ילדים נוצרים? שאל אותי שאלה, גננת בגן, עושה קבלת שבת את הילדים ביום שישי, משהו סמלי, מדליקה נרות, אבא של שבת, סבתא של שבת, מישהו. אבל בגן הזה יש נוצרים! יש גם נוצרים, וזה בחסות ממשלת ישראל כאן, יש נוצרים בגן. איך תלמד אותם? תיקח אמא של שבת נוצריה אחת? תשים אותה שם, היא יכולה להבדיל, אז הילדה הזאת בוכה, למה אני לא? כולם כן ואני לא. ויש שם 30% נוצרים שעלו אותם ושמו, והם כתובים כגויים בתעודת זהות כאן. אפילו בזה לא עברו שום גיור, אפילו יעני גיור לא עברו. איך תתמודד עם דברים כאלה? אם כן, כשאתה רואה את עצמך מוקף מסביב לכל הקליפות, שמקיפים אותך כאן מכל האזורים, מכל המקומות, כאן בתוך ארצנו הקדושה, לצערנו, זוהי תחילת מלחמת גוג ומגוג, מלחמה רוחנית בדת, לאט לאט, הניסיונות עליך קשים מבפנים ומבחוץ, אתה לא רואה ישועות, אתה מתפלל, אתה בוכה, אתה בכיפור בו, אורת הים של דמעות, ים של דמעות, לא בשיר, ים של דמעות, מסכן, הוא התאבד, לא חביבי, לא ים של דמעות מעשי, ים של דמעות אמיתי, אתה מוריד לפני הקדוש ברוך הוא, ועם כל זאת אתה לא רואה ישועה. זה הצירוף, בוחנים אותך, ישועה קרובה, היא תגיע, אבל בוחנים אותך, עם מי אתה? אתה עם הקליפות או אתה איתי, ריבונו של עולם? כל קושי מוריד ממך קליפה, מוריד קליפה, מוריד, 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 עד שבסוף אתה מזדקח, מצטרף, ואתה עם הקדוש ברוך הוא ביחד. זה מה שיקרה בעזר השם יתברך לעתיד, מלחמה על השם ועל משיחו. בואו נקרא בזריזות עמוד ג' ונראה מה קורה במלחמה הזאת. רבי יצחק אמר, כי איקרא, פסוק זה שלו ברוב גאונך, בשירת הים אנחנו אומרים, ברוב גאונך נאמר, בשעת הדית לבש קוצ'ה בריחו, גאותה על הממיה והתכנשון עליה.
בשעה שהקדוש ברוך הוא התלבש בלבוש גאות על העמים שהתאספו ללחום נגדו. כמה דכתיב ורוזנים נוסדו יחד על השם ועל משיחו. מוסב על למה אמור במקרא שלפניו, לומר למה התייצבו המלכים והשרים בעצה אחת על השם ועל משיחו, ונאמר על גוג ועל השרים אשר איתו שיעמדו בימי המשיח להילחם עמו, וכאילו יעמדו גם על השם שמשחו למלך. ותנא זמיני לנון 70 כסתורין מכל עמים להתכנשה באוזים לאבוכלוסים לכל עלמה. למדנו שעתידים 70 שרים הממונים על 70 אומות להתאסף עם כל עמוני האומות שבכל העולם, למעבד קרבה על ירושלים קרתה קדישה, לעשות מלחמה על ירושלים עיר הקודש, להחדה עתין על ידי קודשה ברכו, לתקס עצות וטענות נגד הקדוש ברוך הוא. רצה לומר שהם רואים שהקדוש ברוך הוא מגביר את ישראל על האומות, המשיח מגיע, והמשיח הוא דתי, הוא לא אחד חילוני, הוא דתי המשיח, ולפי דעתם זהו עיוות הדין, לכן הם מתאספים לעמוד על נפשם בטענתם לפני הקדוש ברוך הוא על עיוות הדין, ורוצים לעמוד על ישראל להומם ולאבדם בחושבם שאינם ראויים אל הגאולה. ומה ימרה ומה הם אומרים? נוקים על פטרונה בקדמיתה, נעמוד על פטרונם תחינה לטעון על עיוות הדין שעושה, ולבטר על עמי ועל החלה, ואחר כך על עמו ועל החלו. כדין זמין קודשה ברוך הוא לחייך עליו, אז עתיד הקדוש ברוך הוא לשחוק עליהם, דכתי יושב בשמיים ישחק השם ילעג לעמו. פירוש, הקדוש ברוך הוא ישחק על עצתם וילעג עליהם, בהוא זמנה ילבש קודשה ברוך הוא גאותה עליו וישצינון מן עלמה, באותו הזמן יתלבש הקדוש ברוך הוא בלבוש גאות עליהם וישמידה מן העולם, וזוהי מגפתם. כמה דכתיב, וזאת פירוש, באופן זה תהיה המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר צבעו על ירושלים. פירוש, אשר יחנו עם צבאם לצור על ירושלים, המק בשרו והוא עומד על רגליו, בשר של כל אחד אימס כשהוא עומד על רגליו ולא נפל למשכב, וכמו שכתוב כי אימס דונג מפני אש יובדו רשעים מפני אלוהים, ואז התבטלו כל השרים למעלה ואומותיהם למטה והיו כלא היו. אתם רואים היום איך מפחדים מאבקה לבנה בדואר, מגיע לאיזה דואר, איזה חבילה אחת, איזה מעטפה קטנה, קצת אבקת כביסה בפנים, משהו לבן, סוגרים את כל הדואר, כולם מושבתים, שולחים למעבדות, למה אולי באבקה הלבנה הזאת יש משהו שיכול מי יודע מה לעשות. אבקה, טיפה קטנה לבנה. אם הקדוש ברוך הוא שולח איזה וירוס אחד, את הצירה ישלח לפניך, איזה וירוס אחד קטנצ'יק, מתחילים אנשים להתפורר, כן. ואת זה עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות בכבודו ומעצמו. אומרים חז"ל באבות דרבי נתן, 10 ירידות ירדה שכינה על העולם. רק 10 פעמים ירד הקדוש ברוך הוא לעולם הזה. האחרונה, עתיד הקדוש ברוך הוא בימי גוג ומגוג לרדת לעולם הזה. אני בעצמי מטפל, כן. לך השם הגדולה והגבורה והגדולה והתפארת וכו', והמתנשא, אומרים חז"ל, המתנשא הגדול מכולם זהו מלחמת גוג ומגוג. בספר הטור כותב בשם הגאונים, כל מה שאנחנו אומרים בתפילות בכל יום קדיש, התגדל והתקדש שמר הבא, נאמר על מלחמת גוג ומגוג. התגדל והתקדש על שם הפסוק, והתגדלתי והתקדשתי לעיני הגויים, שאמור במלחמת גוג ומגוג, שאז הקדוש ברוך הוא עתיד לפרוע ולהראות אין כוח בעולם מבלעדיי. וזוהי כוונה שכל אחד מאיתנו צריך לכוון כשאומרים את הקדיש, התגדל והתקדש, התגדל והתקדש שמך ריבונו של עולם, לעתיד לבוא במלחמת גוג ומגוג, שתראה כי היה השם למלך על כל הארץ. על מי? לא רק על הגויים הקיימים. תשמעו עכשיו חידוש עצום, כל הגויים שהצרו לנו ומתו, כמו היטלר עם מחשמו וזכרו, ודוקטור מנגלה ודוקטור צינגלה וכל, ונבוכדנצר שחרב את בית המקדש, עתידים לקום בתחיית המתים מיוחדת במלחמת גוג ומגוג ולקבל את עונשם המונית לעיני כולם. בואו נקרא את זה בזוהר בפנים. רבי אבא אמר משמד רב יסה סבא, ואחי אמר רבי שמעון, וכן אמר רבי שמעון, כי זמין קודשה ברכו להחיה לכולינון מלכים דעקו לישראל ולירושלם. עתיד הקדוש ברכו להחיות את כל אותם המלכים שהצרו את ישראל ואת ירושלים, שהם עומדים כעת בגיהנום, ואז ירכיב הקדוש ברוך הוא את כל מציאותם כדי לעורר את הקליפה הקשה, וכן שליטת הסמך מהם תהיה בכוחו אז, ככוחו אז,
והכל כדי לבטל את מציאותם בנקמה. ומפרש שהקדוש ברוך הוא יחיה בתחיית המתים את אדרוניאנוס קיסר, שהחריב את העיר ביתר 52 שנה אחרי חורבן בית שני, ושפך דם של מיליונים, מאות מיליונים יהודים. ללופיאנוס קיסר שהרג כמה חכמים, 10 הרוגי מלכות. נבוכדנצר שהחריב את בית המקדש הראשון. סנחריב שרצה להחריב את ירושלים והגלה את 10 השבטים. ולכל שאר מלכי העמים דחריבו ביתו, לכל שאר העמים שהחריבו את ביתו, לשלטה אלון כקדמיתה, להשליט אותם כבתחילה. והתכנשו נמאון שאר העמים, והתקבצו עמהם שאר העמים וילחמו על ירושלים. וזמין קודשה בחולי התפרע מיני ובהתגליה סחרן ירושלים. עתיד הקדוש בחולי התפרע מהם בגלוי, בגוף ובנפש, סביב ירושלים. כי עד עתה היה עונשם בגיהנום בהתקסיה. מישהו רואה איך הם נענשים? הם שם בגיהנם נענשים. הדאוד הכתיב, וזאת תהיה המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר צבעו על ירושלים, בלשון עבר, אשר הצבעו לכתיב לשון עתיד, אלא אשר צבעו לשון עבר, דהיינו נבוכדנצר וחבריו שכבר צבעו. כדין כתיב, וברוב גאונך תהרוס קמך, שאז יהרוס בניינם ויבטל הווייתם מן העולם. ודע לזימנה דעתה משיחה כתיב, וזה כתוב לזמן שיבוא מלך המשיח. ושירת הדע שירתה דעלמיני, שירה זו היא שירת עולמים ששארו אותה לעולם, לפי שיש בניסים של עבר ושל עתיד. ממשיך הזוהר ואומר, תח הזה מדובר כאן בשירת הים לעתיד לבוא. שירת הדע התמר על ההוא זימנה, באורי כי שירה זו נאמרה על זמן של קריאת ים סוף, ועל זימנה דעתה ביומוי דיתער מלכה משיחה, ועל העתיד לבוא ביום שיתעורר מלך המשיח. דכתיב, ימינך אדוני תרעץ אויב. וראיה לדבר, רעצת לשון עבר לכתיב, אלא תרעץ שהוא לשון עתיד, להורות על זמנו של מלך המשיח, שאז הקדוש ברוך הוא תרעץ אויב. וכולי אחיו, וכל השירה היא כך שנאמרה על זמן קריאת ים סוף ועל זמנו של מלך המשיח, כי כתוב תהרוס כמך, הרסת לכתיב אלא תהרוס, וכן תשלח ארונך יוכלם וקקש. כולה לזימנה דעתיה, כל רמוז גם על העתיד לבוא. ומפרש, ימינך אדוני נהדרי בכוח בזימנה דה בעלמדן, בזמן קריאת ים סוף. ימינך אדוני תרעץ אויב בזימנה דה מלכה משיחה, בזמנו של מלך המשיח. וברוב גאונך תהרוס קוויך לביאת גוג ובגוג. זה נאמר על הזמן של מלחמת גוג ובגוג. נשאר לנו כאן לקראת סיום סוף השיעור להוציא את המסקנות ואת המוסר שיצא לנו מהדברים האמורים כאן, ולחתום בדבריו של רבי שמעון. מוסר השכל, דבר ראשון למדנו פה בשיעור, שכל פעולה טובה הקדוש ברוך הוא משלם עליה בגדול. תראה, גוג ומגוג הם מזרעו של יפת. יפת, בגלל שחיסה את האבא שלו נוח עם הבגד והלך אחורנית וזרק עליו חתיכת סדין, אפילו שהוא בא למרוד בקדוש ברוך הוא בסוף במלחמת גוג ומגוג, זרעו באים למרוד, הם זוכים לקבר, הם זוכים להיקבר. גם האויב הזה נקבר. זה דבר לא פשוט, שמכאן כל אדם מאיתנו צריך להתעורר במוסר השכל. כל פעולה שלי בתור יהודי, על אחת כמה וכמה שהקדוש ברוך הוא עתיד לשלם לי בגדול ובגדולי גדולות. על זה יש לנו שיעור בפני עצמו, שכר מצווה, אבל זו פרפרת משם. ב' למדנו שהזמן הזה שהוא חג הסוכות הוא זמן מסוגל מאוד. הימים האלה מסוגלים מאוד למלחמה של האומות, של גוג ומגוג. זה שהערב אמורים להכריז שנגמר הבנייה, לא נגמר הבנייה, אם תתחיל הערב אינתיפאדיה שלישית או לא תתחיל, או מה יהיה ואיך יהיה, שכל העולם מדברים ואיך מדברים השם ירחם, זה לא בידיים שלנו. אבל אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להשתדל יותר במצוות. הסוכה שאתה מקיים, כל מצווה שאתה מקיים בכל זמן שבשנה, היא צינה ומגן לך. ובכללות השאלה הגדולה נשאלת, הרי בעצם מלחמת גוג ומגוג, שאמרנו בתחילת השיעור, שמה שמקובל בידינו בעל פה מפי צדיקים, זה 12 דקות כל המלחמה, 20 דקות גג כל המלחמה, שבמהלך הזה שליש מהעולם מתים, שליש מהעולם פצועים, שליש מהעולם שורדים חיים. הרי ירושלים עצמה, נביא זכריה אומר, היא נחלקת לשניים. חצי מהעיר לא זוכים ויוצאים לגלות, לגולה, נזרקים מהעיר בכלל. חצי נשארים.
בתים רבים נהרסים, נשים רבות, הנשים תשכבנה, נאנסות על ידי החיילות של גוג ומגוג. איך אני ניצל בזמן הזה? מה אני עושה שלי לא יקרה כלום בזמן הזה? אני כמו שאני בתור אדם. בספר יואל, יואל הנביא, כשמתנבא על המלחמה של גוג ומגוג, הוא אומר על אלו שעתידים להינצל מהמלחמה פסוק אחד: והיה כל אשר יקרא בשם השם ימלט. אני אקריא את הפסוקים: ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. זה מדובר על מלחמת גוג ומגוג, לא על הגדה של פסח. השמש יהפך לחושך, הירח לדם, לפני בו יום השם הגדול והנורא. והיה כל אשר יקרא בשם השם ימלט, כי באר ציון ובירושלים תהיה פלטה, כאשר אמר השם בשרידים אשר השם קורא. וזה יקרה במלחמה: קיבצתי את כל הגויים, הורדתי אל עמק יהושפט, נשפטתי איתי עמם שם, מצרים לשממה תהיה, אדום למדבר שממה, וניקיתי דמם לא ניקיתי. אבל תכלית הנביא לבוא ולומר: כל אשר יקרא בשם השם ימלט. דבר ראשון, זה כפשוטו. כל בן אדם שחוזר בתשובה עכשיו קורא בשם השם, כל בן אדם שמתקן את מעשיו, כל בן אדם שמחליט ללכת בדרך טובים עכשיו, זה נקרא קורא בשם השם. גמרנו, עד היום חשבתי כיוונים אחרים, קראתי לביזנס, ביטלתי מנחה בגלל העבודה, פספסתי ערבית בציבור, לא הלכתי, עשיתי מה בראש שלי. מעכשיו אני מקבל על עצמי שאני קורא בשם השם. אני הולך אחרי הקדוש ברוך הוא בכל דבר. אם הוא, אני אמרו צדיקים סימן שעשה לו אדם. כל דבר שהוא רוצה לעשות, יחשוב. האם זה רצון השם יתברך, זה שאני עושה עכשיו, או לא רצון השם? תחשוב, האם באמת זה רצון השם או לא רצון השם, מה שאני עושה עכשיו. לפי זה תחליט מה לעשות. זה כפשוטו. בכללות, זה לימוד תורה ומעשים טובים. איך? המדרש אומר בילקוט משלי: על ידי שיעסוק אדם בתורה, יזכה להימלט ממלחמת גוג ומגוג. עצם זה שאדם הולך לשיעורי תורה, למה? מה יש בלימוד תורה? כשאדם בא, הוא שומע, הוא יודע מה לעשות, יודע מה עשיתי לא טוב, יודע מה צריך לתקן מהיום והלאה. עצם לימוד התורה היא דבר גדול. עוד דבר יש לנו, והוא סגולה גדולה, שתנצל לא רק ממלחמת גוג ומגוג, יותר ממלחמת גוג ומגוג. באה הגמרא ואומרת, זה חינוך הילדים. הגמרא מסרת ברכות דף זין אומרת ככה: אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. מה זה תרבות רעה? כשאשתך, כשהילדים מתחצפים כנגדך פנים בפנים, יותר קשה מלחמת גוג ומגוג. למה? פרק ג' בתהילים שמדבר על תרבות רעה: שלום קם על אבא שלו דוד, מזמור לדוד בברכו פני אבשלום בנו, השם מה רבו צרי, רבים קמים עליי. כך כתוב על בן שקם באבא. אבל במלחמת גוג ומגוג, למה רק שהוא גויים? לא כתוב רבו צרי, לא כתוב רבים קמים עליי. אומרת הגמרא, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. נמצאנו למדים, אם אתה רוצה להינצל ממלחמת גוג ומגוג והגדולה ממנה, תחנך את הילדים, שים אותם במקומות חינוך תורניים, בחופש, לא תגיד חופש, בסדר, שילכו, יראו סרטים, יראו זה, עשו מה הם רוצים, ילך עם החבר, אז מה אם הילדה הולכת בגן עם החברה שלה, אז מה? שעתיים הלכה לבית שלהם, אז מה קרה? לא אחי, לא, הלכה לבית שלהם שעתיים, אתה יודע, רחמנה ליצן, איזה סרט תועבה מופיע שם ברקע והיא רואה, אתה יודע איזה אוכל נותנים לה, היא אוכלת, מה נכנס לה לדם, מה מרכיב לה את המוח אחר כך, לא... אז תגיד, מה אני עכשיו לא הולך לשיעור תורה ואני אשב עם הילדים? תביא אותם איתך לשיעור תורה, ואם צריך אל תלך לשיעור תורה ותשב עם הילדים. כן, תלך איתם ביחד, יד ביד. אם אין לך ידיים וסמכות שהם יהיו שם, אל תסמוך לא על אשתך ולא על אף אחד, תסמוך על עצמך, על עצמך בקושי תסמוך בסירוב סיעת הדשמיה. עיניים פתוחות על הילדים כל הזמן. לא אשתך הולכת לאחותה אז הכל בסדר, הכל ראש שקט. היא הולכת לאחותה, אחותך היא קדושה וטהורה, אבל אחותך, אבל אחותה של אשתך יש לה שכנים,
ואם השכנים זה, הם נכנסים אצלם והם נכנסים אצלם, והשכנים האלה לא בכיוון, אז מה? אז ברגע אחת נהרס כל החיים. לכן תפתח עיניים בכבוד, תאפשר ללכת, תיזום את זה שילכו, אבל עם ערנות מוגברת, חינוך הילדים. ודבר נוסף הוא, שעליה התריעו כל הספרים והגמרא בראשם. כידוע לנו, ביום שבת קודש יש לנו שלושה סעודות. סעודה ראשונה של ליל שבת, ליל שבת בלילה היא כנגד יצחק אבינו. מתחילים מיצחק. בוקר של שבת, בבוקר כנגד אברהם. סעודה שלישית של שבת כנגד יעקב אבינו. מי שאוכל סעודה שלישית של שבת יזכה בזכות יעקב, אב של 70 נפש, להינצל ממלחמת גוג ומגוג. זו גמרא מפורשת במסכת שבת. אמר רבי שמעון, כל המקיים שלוש סעודות בשבת ניצול משלוש פורענויות, מחבלו של משיח, מדינה של גיהנום וממלחמת גוג ומגוג. סעודה שלישית של שבת בחורף לא קל לקיים אותה, עוד לא גמרת לאכול בוקר, כבר חמש יוצא שבת, כבר מה נשאר לך? אתה חייב לאכול סעודה שלישית של שבת מבעוד יום, לא ברגע האחרון לרוץ לברז, חצי שעה קודם השקיעה תעשה נטילת ידיים ותאכל כזית, כבצה, פת, לחם. למה? ביטוח חיים למלחמת גוג ומגוג, לא משחקים עם זה. לא רגע לפני השקיעה, לא בדיעבד, תדעו שהרבה פוסקים שאומרים, 10 דקות כבר לפני השקיעה, אם אדם נוטל ידיים, צריך להפסיק לאכול כבר בשקיעה עצמה, לא פשוט שיכול להמשיך לאכול יותר. זה לא פשוט, הסעודה הזאת לא פשוטה, ולהפסיד את ההצלה הזאת, ותשמעו מה כותב בספר זכר דוד, של רבי דוד ממודינה. הפסוק הרי אומר, ויצא חצי העיר בגולה, הם אותם שלא קיימו סעודה שלישית, ואנשים תשכבנה בעבור שמתרשלות מלקיים סעודה שלישית. אחד האנשים ואחד הנשים אשר כולם שוו בשיעוריהם בחיוב זה, והוא מוסיף וכותב, זה ספר שנכתב ל-200 שנה, הוא מוסיף וכותב, וכן אמרו על החכם החסיד רבי חיים כהן. רבי חיים כהן היה מגורי רבנו האריזל, שכתב שולחן ערוך הזוהר בזמנו, שהיה מוסר תוכחת לנשים והיה קורא את הפסוק כצורתו לפניהם לאמור, ראו סגולת מצווה זו להינצל ממלחמת גוג, ואם לא מרה תהיה באחרונה, ויצא חצי העם בגולה ואנשים תשכבנה רחמנה ליצלן. זה ביטוח מהגמרה. הגמרה אומרת את זה בפירוש, מילה במילה. אדם שאוכל שלוש סעודות בשבת ניצול ממלחמת גוג ומגוג. שווה להשקיע, שווה וכדאי. ואנחנו רוצים לראות סגולה מפיו של רבי שמעון בר יוחאי, שהסגולה הזאת עלתה על הכל, ובזה לסיים את מאמר הזוהר הקדוש הזה. מי יזכה להינצל ממלחמת גוג ומגוג? אומר רבי שמעון, עמוד ד' קטע שלישי, אמר רבי שמעון, זכאין אינון להשתערון בעלמה באו זמנה, אשרי לאלו שישארו בעולם בזמן ההוא. ומן אינון, מי הם אלו שישארו אז? ואמר, תחזה להשתער מבני עלמה ברינון גזירין. בואו ראה שלא יישארו מבני העולם רק אלו שנימולים. אז תגיד, אמא שלי, אבא שלי מלות, יעשו לי ברית, אני מעול, מה הבעיה? והוא נתיר ללא הוא קיים ולעילה באתר דלה יצטריך. הוא שמר את ברית קודש ולא הכניס אותו במקום שאינו ראוי, דהיינו שלא תמאו ופגמו ביסורי עריות, כי על ידי זה נמשך את עורלתו, והרי הוא כאילו לא נימול. יבוא האדם יגיד, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אז מה, אני לא אזכה להישאר אז? ואל יעלה על הדעת שאם חטא שאין לו תקנה חס ושלום, אלא תשובה ודאי מתארת אותו. מה זה תשובה? יותר אני לא עושה את זה. אילי נינון דישתארו ויכתבון לחיי עלמה, אלו הם שישארו ישרדו את המלחמה הזאת ויכתבו לחיי עולם. ואמר, מין אלן, מאין לנו זה? נכתיב, והיה נשאר בתחיית המתים ישב בציון, וכן הנותר מהם ישכון בירושלים. קדוש יאמר לו, על כל הנשאר יאמר עליו שהוא קדוש.
כל הכתוב לחיים בירושלים, כל מי שכתוב בספר להיות חי בעולם הנצחי ישכון בירושלים. מה שמע דקולמן דהתגזר באלן טרנדר גינעל, שהרי כל מי שנימול ונפרע נכנס באלו השתי מדרגות, וינתיר לה הוא קיים כדי כך הזה והזדהר בה. אם שמר את הברית הזה כראוי, והיה נזהר בו שלא לפגום אותו, עלה כתיב הנשאר בציון והנותר בירושלים, ואמר לשון נשאר ונותר, כלומר, שמל ונשאר במילתו ותארתו, שלא תימא אותו, לא קלקל אותו, ואם חטא הוא חוזר בתשובה, מהיום הוא לא עושה את זה. אילה נשתארון באו זמנה, אלו יישארו בזמן ההוא לעתיד לבוא. הוא באו זמין קוצ'ה בכו לחד את העלמה או למחדה בהו. בהם עתיד הקדוש בכו לחדש את העולם ולסמוח עמהם. על ההוא זמנה כתיב, על אותו הזמן כתוב, ויכבוד אדוני לעולם, כי אז כבודו יתמיד כל ימי עולם. ואז ישמח אדוני במעשיו, דהיינו באלו הצדיקים ששמרו את בריתם. אם כן, עצה מרבי שמעון, תשמור את הברית. שמירת הברית זה לא דווקא בבן אדם באישה אחרת. זה אפילו אדם נשוי, טהרת המשפחה. זוג ששומרים טהרת המשפחה, הם שומרים את הברית. אפילו שאין להם שום קשר עם צד שלישי. אבל הם ביניהם, טהרת המשפחה. קל וחומר, לא נשים זרות ופסולות אחרות, ולא בחורה לפני החתונה, ולא וכולי וכולי וכולי. והמבין יבין. הורנו לדעת, רקע מקורי יהודי למלחמת גוג ומגוג, אלא מלחמה האחרונה, מלחמת העולם השלישית, מצאנו בשיעור שלנו. כולנו תפילה אחת לבורא עולם, יהי רצון מלפניך ריבונו של עולם, שיבוא משיח צדקנו, יבוא ויגאלנו ברחמים. בזכות מה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, בזכות זו ארדה איפקון מן גלותה ברחמה. בזכות השיעורים בספר הזוהר הקדוש, דוגמה השיעור שמסרתי לפניכם היום. כשאדם בא, יושב, שומע את השיעור, מקבל השקפה נכונה, מקורית, הכל עם קבלות, הכל מדברי חז"ל. שום דבר לא דמיוני, לא לקוח מאיזה הערכה או מאיזה השקפה, הכל ממה שכתוב בספרי חז"ל. אתה מקבל תשקיף וחזות, מה עתיד להיות, מה אחרית הימים. בזכות זו הרדה שאתה לוקח ומיישם את הדברים האלה ומקבל על עצמך להיות שומר הבריא, מקבל על עצמך לאכול סעודה שלישית בשבת, לחנך את הילדים, יזכון ליפקה, מן גלותה ברחמה, תפילתנו לקדוש בחוש, נזכה לקבל פני משיח צדקנו בקרוב וברחמים, וכל הטועים יזכו בעזרת השם בחזור בתשובה שלמה, אמן, כן, יהי רצון.